אנחנו בשידור? כן. כן. תשתפו, תשתפו אנשים, בני ישראל היקרים, תשתפו. אנחנו רוצים לדבר היום על הפסיכיאטריה הפושעת, פסיכיאטריה שעשתה עלייה מגרמניה הנאצית ומאוסטריה פדופילית, באה לעשות בנו פה ניסויים בבני ישראל. ואנחנו רוצים להגיד את השמות שלהם, את השמות של הפושעים שפשעו בנו, בשם הפסיכיאטריה ובשם הממסד. זה אנחנו עדיין בשידור, נכון אמיר? כן, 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 זה עדיין, מלא. טוב, אני רוצה לספר את הסיפור שלי. נולדתי כיהודיה בשם רות מוסקוביץ'. אני נפלתי קורבן לפני כמה שנים. אני בעצם, זאת אומרת, ההורים שלי הם גם יהודים שעלו מרומניה. ואני הייתי קורבן לאיזשהו סמוי משטרתי לפני כמה שנים שאנס וסחט וסרסר בי תחת איומים שרצח לי את המשפחה. ואני מדברת על סמוי משטרתי שהיה בשיתוף פעולה עם שבק צפון. הוא היה מסרסר שוטרות וחיילות וילדות רווחה יהודיות לאנשי חמאס, שהם גם, הם, גם בעצם עובדים גם במשטרה. תתפלו לשמוע, חמאס הוא ארגון לגיטימי. רק פה במדינת ישראל אומרים לכם שהוא לא לגיטימי. אתם חושבים שחמאס נמצא רק בעזה. זה לא נכון, חמאס נמצא במשטרה. יש שוטרים שמתגייסים והם לא מתגייסים מאהבת מרדכי. הם במיוחד מתעללים ביהודים. הם עושים שיתוף פעולה עם משפחות פשע, גם ביחד עם שוטרים יהודים, לא חסר, לשחות אזרחים. הם בעצם משתפים פעולה עם אזרחים, זאת אומרת עם עבריינים שסוחטים אזרחים ומשפחות פשע. ואזרח מסכן שהוא נורמטיבי ושומר חוק, כל אלה ששומרים את החוק, באמת לא משתלם פה לשמור את החוק. מי שבא להתלונן, עושים ממנו חולה נפש ומשוגע. זה במקרה הרע. במקרה הפחות רע, סוגרים את התיק מהר מחוסר עניין לציבור. והיה לפני כמה ימים איזשהו בחור מצפת, שהוא דיבר על זה שהוא יהיה מוכן עם נשק, והוא אומר שהסוכן בן גביר יעני יעזור לו נגד אלה שסוחטים אותו ועושים לו את הפרוטקשן ואת הדמי חסות. ובוא נתערב שלא רק שלא יעשו כלום, גם יעצרו אותו. למה? כי משפחות הפשע הם בעצם סוחטים את האזרחים יחד עם המשטרה. המשטרה מקבלת חלק מדמי החסות. עכשיו, אני רוצה לדבר על הסמוי המשטרתי שהתעלל בי, ביצע בי כל פשע, כל פשע שאי אפשר פשוט לדבר, אבל אני פשוט חייבת לדבר על זה, על מי שנתן לו את הגיבוי, חוץ ממפקד משטרת זבולון קריות בני אבליה, שבמשך יותר מ-20 שנה תור הזהב אצלו היה בסרסרות ילדות רווחה ושוטרות וחיילות לאסירי חמאס ומשתפי פעולה מהשטחים. כל הצפון מפוצץ במשתפי פעולה מהשטחים שמתעללים ואונסים את היהודיות וגם מתעללים באזרחים, וכמובן שמקבלים גיבוי. וגם בעצם אותם משתפי פעולה וגם משפחות פשע בדואיות פשוט נכנסות באופן חופשי חופשי על הכיף כיפק לבסיסים בצהל, גונבים משם נשקים, גונבים משם קלריה. אני רוצה לשאול, אם יהיה יהודי מסכן שלא יהיה לו בבית אקדח, כדור של אקדח, רק את מדברת על כדור, ישר יבוא המשטרה, יתפרו אותו, יקפלו אותו, זה בסדר, זה החוק. אבל שסוחטים על רקע יומיומי במשך 20 שנה בבאר שבע אזרחים ואזרחים שומרי חוק, ושיש להם עסקים ושיש להם חקלאות, ואת כל העסקים שלהם של החקלאות וכל הפשיעה החקלאית, זה בסדר גמור. למה? כי אותם אלה שבעצם עבריינים שסוחטים את אותם אזרחים, הם יש להם משפחות גדולות שחלק מהם עובדות במשטרה ובשבק, וגם כמובן שופט שקוראים לו אבו פרחה שהוא משחרר אותם חופשי חודשי. שכחתי גם פסיכיאטר, גם יש... אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים לדבר על הפסיכיאטרים שהם בעצם מגבים את הפושעים שפוגעים בנו, כמו שהיה פסיכיאטר שקראו לו, עד היום קוראים לו דוקטור טופי קרקרה, שהוא איש חמאס חוקי מובהק, והוא קיבל הוראה מהשב"כ
קודם כל שתלו אותו ברווחה של הקריות, והוא קיבל בעצם גיבוי מהשבק, זאת אומרת גם כסף, בעצם לגבות את אותו סוכן משטרתי, סמוי משטרתי, סליחה, מלשין, ברמה הכי בזויה, הוא אפילו לא סוכן משטרתי, מלשן, שנתנו לו לעשות הכל, ואותי הוציאו משוגעת, כי זה הכי קל. זאת אומרת, אני הבנתי פה שמדובר ברשת של סחר בנשים, ברשת משומנת בצורה מטורפת, כמו מכונה משומנת היטב היטב, שמפקדי משטרה והשבק והביטחון של המדינה עם הפסיכיאטריה, הם דואגים להוציא אותנו חולות נפש. הם דואגים להוציא את הקורבנות שמתלוננות כחולות נפש. זאת השיטה שלהם לערער את האמינות שלנו בעיני החוק. זאת השיטה שלהם שלא ישמעו את הקול שלנו, כמו שעשו למשל עורך דין דודי לוי, שדיבר על הפרשה של הגניבה ברשות המיסים. כן. פשוט הוציא אותו לשפוי, זאת אומרת, זאת השיטה אני שלהם. אני אסביר את זה, אתה משיטה. כן, אני אסביר. עכשיו, אותו פסיכיאטר בעצם, שבמקום לעזור לי, וההורים שלי מסכנים חשבו שהוא רוצה לעזור לבת שלהם, כי הוא דובר רומנית כמו ההורים שלי, הוא למד את הפסיכיאטריה ברומניה, אבל הם לא הבינו שמדובר פה באיש חמאס חוקי, ששתלו אותו ברווחה של הקריות, לא פחות ולא יותר. והוא גם איים עליי שאם אני, הוא ידע טוב מאוד שהשבק גם הביא אותי לישיבה איתו, לישיבה אצלם, שאני אפתח להם, אני אפתח בפניהם מי באמת עזר לי ברשות הפלסטינית, מי באמת הגן עליי באותה תקופה מהרשות הפלסטינית כשנאלצתי לברוח באשפוז פסיכיאטרי. כי הם פשוט רצו לסתום לי את הפה, הם ראו שלא קיבלתי את זה שהתיק נסגר מחוסר עניין לציבור. הלכתי לרווחה. וזאת הייתה הטעות שלי. עכשיו, באתי לשם במצב נפשי מאוד מאוד קשה. עכשיו, הייתי רוצה לדעת אם בחורה או בן אדם שסוחטים אותו, מאיימים עליו, אונסים אותו, מסרסרים אותו, וכל הזמן מאיימים שרצחו לו את המשפחה, באיזה מצב הוא יהיה? אז זאת אומרת שאסור לי לפחד. זאת אומרת, הגעתי למצב שכבר, איך שאומרים, מרוב שפחדתי, ברחתי לרשות הפלסטינית, כי אני ראיתי שכל רשויות המדינה בעצם מגבות את אותו סמוי משטרתי שקראו לו אורון זינתי, שגם נודע לי שהוא הומוסקסואל בארון, שהוא שונא נשים, נודע לי את זה לאחרונה, והוא פשוט, איך שאומרים, שונא נשים בצורה כזו שאין לו בעיה לסרסר את בנות ישראל לערבים שעובדים בביטחון המדינה, לחברים שלו, הבדואים והדרוזים שעובדים במשטרת זבולון קריות בחיפה חוף. בזיכרון גם בנוסף, באזור הצפון, לא, אזור הצפון זה חיפה חוף, זה אוקיי. כל הצפון בעצם והקריות. סבבה, הבנתי. אז עכשיו שאני ניסיתי לדבר על זה ולדווח על זה, נפלתי על פסיכיאטר שמקבל כסף מהביטחון של המדינה ומהשבק להוציא אותי חולת נפש. כאילו, הם ישבו איתו ואמרו לו זאתי קוקוריקו, זאת השיטה שלהם. זאת אומרת, הם אמרו לו, זאתי צריך לסתום לו את הפה, להכניס אותה לאיזה מוסד פסיכיאטרי, שהיא לא תפתח את הפה על הסמוי שלנו, והיא לא תגיע לעניין הזה שאנחנו שותפים בסחר בנשים. זאת אומרת, מעל 20 שנה ילדות רווחה, תבין אמיר, שמעל 20 שנה ילדות רווחה נאנסות במוסדות רווחה, נלקחות בישון לילה על ידי אנשי שבק, להאנס על ידי משתפי פעולה מהשטחים כדי שאלה ילשינו. זאת אומרת שאנחנו בעצם עושים אותנו זונות בעל כורחנו. אם אתם שמעתם על הפרשה של הסוהרות מכלא גלבוע, אז אני בעצם מאחורי הקלעים, אני זאתי שחשפתי את הפרשה הזו של שבק צפון, ומשטרת חיפה חוף גם, בין היתר, כולם, הם גם שותפים לעניין הזה של הסרסור בסוהרות. ומי שהיה ראש כלא גלבוע, קראו לו רני באשה, וכמובן שהיו גם סוהרים בדואים ודרוזים מהמגזר. כמו שאמרתי, הם לא מתגייסים מאהבת מרדכי. אני גם שמעתי מאיזשהו גשש בדואי לפני כמה שנים, אמר לי בפנים, הלכתי להתגייס לצבא כדי שהצבא ייתן לי אדמה בבאר שבע. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. חייל מסכן, בגיל 18, חייל יהודי מסכן, בסוף השירות שלו ייתנו לו שטח אדמה? בחיים. ייתנו לו איזה חצי דונם. אני מדבר את הבדוי הזה, הגשש הזה קיבל, אני יודעת שיש שלושה דונמים בבאר שבע. איפה חייל מסכן יהודי יקבל את זה? אפילו לא עוזרים לו בקושי איזה מענק מסכן נותנים לו ללימודים?
שהלימודים הם יקרים. וואו. עכשיו, אתה יודע, אמיר, למה חיסלו את סדאם חוסיין ואת, ואת קדאפי? כי הם דיברו על זה שהם נותנים, זאת אומרת, ללמוד בית ספר, וללמוד, זאת אומרת, את הבית ספר ואת את התואר הראשון והשני על חשבון המדינה. ופה סטודנט מסכן צריך ללמוד, איך שאומרים, לקרוא את עצמו בעבודות, בכמה עבודות, לא לישון, והלימודים מאוד קשים ויקרים. אנחנו המדינה הכי יקרה במזרח התיכון, בלימודים, באוניברסיטאות. עכשיו, המוחות של אותם אלה שהולכים הם העתיד שלנו, זה עתיד של מחר, אבל לא, הם לא רוצים אנשים חכמים, הם רוצים פה רובוטים, הם רוצים פה מלשינים של הממסד. הנה, למשל בצפון, סליחה, אני באתי משם, אבל הרוב הם מטומטמים, זאת אומרת, הם לא הולכים כל כך הרבה ללימודים גבוהים, מקבלים ביטוח לאומי, ויאללה, בוא נהיה פקחים, בוא נהיה פקחים של הממסד, בוא נלשין אחד על השני, זה הכי קל. אבל אלה שרוצים ללמוד, אלה שנכנו במוח, המדינה לא רוצה את זה, לכן היא מערימה קשיים, היא עושה שכר לימוד מאוד גבוה, היא עושה גם את איפה שהולכים לישון גם, מלונות לסטודנטים, גם במחיר מאוד מאוד גבוה. אז בכוונה לא רוצים אותנו מטומטמים ומלשינים, ונותנים גם גיבוי למלשינים. זאת אומרת, הממסד משלם הרבה כסף. הממסד לפני כמה חודשים רצה לשלם לי, השבק רצה לשלם לי קרוב ל-30,000 שקל כל חודש, ושאני אקבל דירה במגדלי יו, כדי שאני אצא עדה על מישהו שהוא רצח איזשהו בן אדם בתל אביב. והיה להם מאוד מאוד חשוב את הבן אדם הזה לגמור. זאת אומרת, על זה שהם אמרו, בואי תציע עליו עדה, הם רצו לגמור אותו. למה? הוא גם בא מהממסד והוא יודע הרבה דברים. וואו. הוא בא מכל מיני מקומות מהצבא, מהימם, אני לא יודעת, הוא ידע המון דברים. הוא סיפר לי שהביאו חיילים מארצות הברית, חיילים שאין להם, זאת אומרת, חיילים בודדים, בלי הורים שישאלו עליהם, ועשו עליהם ניסויים, כמו לא בחיילי צה"ל, צריך קראו לזה, חייל אוניברסלי שעושים ניסויים על בני, כאילו על בני דד, כן. יש את הסרט הזה, חייל אוניברסלי, כן. ששמו להם שבבים והפכו, כן, אותם לרובוטים. כן. אז אותו בחור סיפר לי, הוא אמר לי, תקשיב, הייתי בימם, הוא ראה דברים, הפכו אנשים לרובוטים, שמו להם כל מיני זריקות ועם שבבים, והפכו חיילים מארצות הברית, מרוסיה, אין לי מושג מאיפה הביאו אותם, כאילו אנשים מסכנים שאין להם הורים, אין להם משפחה, ועשו עליהם ניסויים איומים פה במדינת ישראל. עכשיו, כנראה שהוא רצה לדבר על זה, ואז הממסד רצה לעשות עליו גיים אובר, כי גם אותו רצו לעשות כמו יותר גרוע מרוצח שכיר, רובוט שכיר. כן, כן. וואו. יש פה דברים, תשמע, אנחנו מדינת ניסוי של ארצות הברית. לגמרי. זה מקום המדינה, זה לא רק סחר בילדים, וניסויים בילדים, וילדים שנחטפו בקום המדינה על ידי בן גוריון ופרס. ושיבה. עכשיו, אני כבר אעביר את השידור לאמיר. אז אני רציתי לספר לכם מה נאלצתי לעשות כדי שהפסיכיאטר לא, זאת אומרת, לא יפגע בי. זה הגיע למצב שנאלצתי להתאסלם, לוותר על הלאום היהודי שלי, לברוח 20 שנה לרשות הפלסטינית, כדי שהפסיכיאטר, הבנתי שהפסיכיאטר ערבי, ואם אני לא אעבור צד לדת שלו, פשוט הוא יגמור אותי. אני רוצה להראות לכם את הטפסים של האסלאם, שתבינו מה זה פשע. עכשיו, זה לא רק שהוא גיבה את הסמוי המשטרתי שאנס וסחט וסרסר בי, הוא גם בתור פסיכיאטר, הוא קיבל הוראה לאשפז אותי פסיכיאטרית במוסד שקוראים לו טירת מנשה, ששמה גם מטופלות נאנסות על ידי אחים ערבים, שמעתי הרבה דברים שם. וגם אני שמעתי בעיתנים, גם היה איזה סיפור שאחים ערבים אנסו חייל פוסט-טראומטי, חייל שהוא היה מסומם על כדורים ועל זריקה, והיה איזה אח ערבי כאילו ראשי, ואמר לחלק, זאת אומרת חברים שלו שנכנסו, תאנסו את החייל. אוי ובוי. כן. ועכשיו, אומרים החייל משוגע, כנראה הזריקו לו, כנראה הוא לוקח כדורים, הוא מדמיין, זה בראש, זאת השיטה שלהם. בראש? זאת השיטה שלהם.
הנה אני רוצה להראות לכם את הטפסים שפה הם עשו אותי, זאת אומרת הם הפכו אותי לפלסטינאית בעל כורחי. בואו תראו, הנה הטופס בערבית, זה התעודת אסלאם של בית הדין שרעי רק להזכירכם ממזרח ירושלים. כן, רק להזכירכם, אם אתם אומרים את הכתב הפוך אז זה קצת בעיה, אבל מה שאני אעשה, את יכולה להראות להם בצורה כזאת, תשארי עם השידור, תשארי, אני אעשה, ואז אני יכול להראות, שנייה, ואז את יכולה לדבר, אני אחזיק. כן, אבל אתה החלפת, הנה. לא, זה בסדר. כן, הנה. יש פה אפילו, כתוב פה, מדינת ישראל, זאת אומרת, אני שייכת לאסלאם של מדינת ישראל, אבל גם, זאת אומרת, אני גם פלסטינאית. עכשיו, רגע, הנה יש עוד. עוד אחד. כן. רגע. הנה, הפוך. כן, בסדר. אני רואה שיש שני דפים, אבל בסדר. כן. פה כתוב הבית דין השרעי. אתם, הנה, הבית הדין השרעי ירושלים. רשום הקאדי. יד, אחמד, זחלקה. תאריך התאסלמות 2014. שם האב. הנה, רות מרצל מוסקוביץ', אתם רואים? עכשיו תבינו. ויש רגע, יש עוד דף. לא, זהו. אוקיי. פשוט זה מצולם פעמיים. אוקיי, אז עכשיו רגע, שנייה. מחליף. עכשיו, בית הדין השרעי, ססי ברון, זה מקביל לבית הדין הרבני. וזה משהו שהוא חוקי במדינת ישראל. עכשיו תבין שאחרי שעשיתי את האסלאם, אפלה בפלא. פתאום אין מכתבים מהרווחה. וואו. אין מכתבים מהפסיכיאטריה. הלכתי לאחד שקוראים לו יד זחלקה. יד זחלקה, זה הקאדי, זה הקאדי שיסלם אותי. אוקיי. עכשיו, תבינו, בגלל שהפסיכיאטר הוא גם אנטישמי, והוא גם הוא שונא יהודים מובהק, ושמו אותו ברווחה של הקריות, והוא מאשפז יהודים גם בגלל השנאה שלו כלפיהם. הוא בא מסכנין, מערה בשלעת סכנין, שם כל שנה הם מעיפים דגלי פלסטין. אוי. וגם השבק מנצל את זה שהוא שונא את היהודים, והשבק ידוע שהוא אילומינטי נאצי, אז משתמשים בערבים ושמים אותם בפסיכיאטריה ובמשטרה ובשבק להתעלל בבני ישראל. אתה שואל איך עושים את זה? צריך ללכת לבית הדין השרעי. יש תקד, יש תעדים. אומרים לך להגיד את השהדה מהקוראן, השהדה זה כמו השמע ישראל, המקבילה של שמע ישראל. אתה מקבל את המכתב הזה, אתה הולך למשרד הדתות, ואחרי שבועיים זהו, מתחלפת לך הדת. וואו. אתה שואל, אז הערבי עזר לי? לא! אתה לא מבין שזה בסך הכל הגנה? הייתה לי הגנה מהפסיכיאטר שלא יזיק לי, שאם אני לא הייתי עושה את זה ולא הייתי מחליפה את השם לערבי, הייתי מוצאת את עצמי בטירת מנשה. אני גם לא הייתי לא יכולה... לא בדיוק טירת, זה נקרא שער מנשה. שער מנשה. וגם לא הייתי... זאת אומרת, הם היו גומרים עליי. תבינו שהשבק הוא נאצי אילומינטי, והם עובדים ביחד עם ערבים, הם שמים את הערבים בעמדות מפתח במשטרה, בשבק, בפסיכיאטריה, להתעלל בנו. אתה מבין שזה הגנה? או, סוף סוף האסימון נופל. סוף סוף. אתה יודע, שי ססי ברון, כמה נפגעי רווחה ונפגעות רווחה וילדות, כאילו אימהות, נאלצות להתאסלם ולברוח לשטחים כדי שלא יחטפו להם את הילדים? אתה יודע שהרווחה חוטפת ילדים רק מיהודים ושומרי מסורת כמוך? אתה מבין את זה? כאילו שלערבים, למשל, עובד סוציאלית, לא תחשוב להיכנס למשל למשולש, לאום אל-פחם, לקחת ילד, או היא תיכנס לדרום, לבאר שבע, לאחד הכפרים בדרום ותחטוף ילד, אבל ליהודים כן, וזה ביחד עם המשטרה, אבל המשטרה לא תבוא לאום אל-פחם, לא. המשטרה לא תבוא לחטוף ילדים עם הרווחה לדרום, לבאר שבע, ליהודים כן, אתם מבינים מה הולך פה? עכשיו, אם שותקים על דבר כזה, ואם שתקו על העניין של הסוהרות מכלא גלבוע, שהיה צריך פה להריד את המדינה לעמוד הסיפים, כאילו, להריד את המדינה, אבל אנשים שותקים על זה, אז בטח כאילו הם ימשיכו לחסל אותנו. אני רציתי לדבר על הפשעים של הפסיכיאטריה, אסור לבקש מהם עזרה.
פשוט הייתי במצב נפשי מאוד קשה, כי הסמוי המשטרתי אז התעלל בי בצורה, יותר מחצי שנה הוא התעלל בי אנס, וסחט וסרסר אותי באיומים, והביא כל מיני חברים שלו, לא יודעת, מהביטחון של המדינה, כל מיני מלשינים, אנסו אותי גם, אנסו אותי קבוצתי, עשו לי דברים מזעזעים. הוא היה יורק עליי, הוא ירק עליי, אמר לי, להתנהג איתך כמו נאצי, הוא אמר לי, הוא היה עוד חייל, אני לא מבינה, הוא היה עוד חייל, אמיר, אני לא מבינה מאיפה הוא למד את המילה נאצי, הוא אמר, להתנהג איתך כמו נאצי, אבל אני חשבתי הרבה מאיפה המילה הזו מגיעה. אולי המשפחה של אורון זינתי, לפני כמה שנים, נחטפו להם ילדים. אומרים חטיפות ילדי תימן והבלקן, ילדים מרוקאים שעשו עליהם גם ניסויים בשנות ה-50, ילדי הגזזת. נכון. אז יכול להיות השנאה זה משם, אבל הם לא מבינים שמי שעשה את הניסויים בהם זה לא יהודים, זה, לא. זה נאצים, זה 300 אלף נאצים שעלו לפה בסיום מלחמת העולם השנייה, עם יודנראטים, עם יודנראטים, והם אלה שחטפו את הילדים. בסך הכל מי שהגיע לפה, יהודים אמיתיים מאירופה, המסכנים של המסכנים בקושי אחוז אחד, אבל הרוב שהגיע איתם הם היו 300 אלף נאצים שבסיום מלחמת העולם השנייה הם לקחו את התעודות זהות של הנספים ועלו לישראל והתברגו פה לממסד, והם אלה שהקימו לנו את המדינה יחד עם יודנראטים, עם שיבא, עם פרס, מי עוד היה? ג'ורג' סורוש, ג'ורג' סורוש הגנב הזה, מי עוד איזה מנובל היה? נו, ברכבת המיוחסים, איך קראו לו? אייכמן, נו, לא אייכמן, חבר של אייכמן. סבא של מירב, מיכאל. ארליך קסנר. נו, ארליך קסנר. יודנראטים שאלו עם הנאצים. עכשיו, צריך לשאול שתי שאלות. קודם כל צריך לשאול שתי שאלות. איך השואה הצליחה בקנה מידה כזה? ואיך זה שאף נאצי, פושע נאצי, לא עמד לדין? אני אענה על השאלה הזו, אני רוצה אחרי 20 שנה שעברתי סבל ונאלצתי לחיות 20 שנה ברשות הפלסטינית ועוד נכדה לניצולת שואה, אני אענה לכם את זה. קודם כל, השואה הצליחה בגלל יודנראטים, בגלל יהודים מלשינים. השואה הצליחה אז והשואה גם הצליחה עכשיו בגלל יהודים מלשינים, יודנראט ערב רב, שהם כבר, איך אומרים, כבר לא שייכים לכלל ישראל. כל אלה שבמוסד, במשטרה, בשבת, במוסד, הם לא שייכים לנו, הם ערב רע, הם מכרו את הנשמה שלהם לעגל הזהב, אין להם כבר תקווה לחזור בתשובה, כי איך אומרים, אנחנו כבר משלמים להם כסף, משכורות, הם לא היו איתנו, הם מקבלים ים של משכורות, והם חושבים שזה הממסד היהודי משלם להם, אבל זה הממסד הנאצי משלם להם כדי לא להיות איתנו, כדי לפגוע בנו, אז על המשכורות ברור שהם לא יוותרו, על הבתים, על הווילות, על הפריבילגיות, ומותר להם הכל, מותר להם, אני יודעת, פדופיליה, לאנוס ילדים, מותר להם לסרסר נשים, מותר להם לסחוף, מותר להם לעשות, איך שאומרים, להיות שותפים עם משפחות פשע בסחיטת אזרחים, מותר להם לסחור בנשק, בסמים, הכל. אבל לנו אסור, אבל הם פשוט, איך אומרים, קנו אותם, הנאצים קונים את כולם, זאת הבעיה. זה הכי גרוע. הנה, הוא אומר... שומעים, למה לא שומעים? מה זה, מה עשית? לא, כנראה שמתי את היד. עכשיו שומעים? עכשיו שומעים? יעקב קור, עכשיו שומעים? וואו, קורה לפעמים שמשתיקים את הכל, כי יש אפשרות מאצלם. אתה חושב? חכי, אני אפתח אצלי, אני אגיד לכם שומעים, אבל אני אהיה קצת רחוק, אני אגיד לכם שומעים קצת טוב. הנה, אומר עכשיו שומעים. הוא אומר עכשיו שומעים. אז טוב, אני אחזור על זה עוד פעם. טוב, תחזרי על זה וזה. אני חוזרת עוד פעם על מה שאמרתי, שאני רוצה לענות על שתי שאלות, איך השואה הצליחה בקנה מידה כזה גדול, ואיך זה שאף פושע... הנה, רואים. הנה, אוקיי. ואיך זה שאף פושע נאצי... לא, זה בסדר, אתה יכול לסגור. שומעים? כן, שומעים. יופי, סבבה. ואיך זה שאף פושע נאצי לא עמד לדין. אוקיי, עכשיו, אני אענה לכם על שתי השאלות. השואה הצליחה בגלל יודנראטים, בגלל יהודים שמכרו את הנשמה שלהם לשטן. השואה הצליחה אז בגלל זה, והשואה גם הצליחה גם היום. כל אלה שבממסד, במשטרה, בשבק, במוסד, כל אלה, זה יודנראטים, זה יהודים שכבר יצאו מכלל ישראל, הם ערב רב, הנאצים קנו אותם, הם כבר לא שייכים לנו. הם כבר לא יהיה להם כבר עולם הבא, כי הם פשוט מכרו את עם ישראל, זהו.
מקום המדינה עד עכשיו הם מקבלים כספים, הם מקבלים משכורות, פריבילגיות, הם עושים, נותנים להם לעשות הכל, נותנים להם לאנוס ילדים, נותנים להם פדופיליה, מגינים עליהם, נותנים להם לסרסר נשים, נותנים להם לסחור בנשק, לסחור בסמים. יהודי מסכן רק שיחשוב לא יודעת לגדל איזה עציץ או איך התנפלו עליו. לא, זה לא חוקי. עציץ מסכן שזה פוסט טראומטי מגדל, זה אסור, אבל הם יכולים לסחור בסמים, הם יכולים לסחור בקנאביס, יכולים לסחור בילדים, בנשים. דרך אגב, הם סוחרים ביחד עם הרווחה בילדים מקום המדינה. הרווחה זה בעצם, איך אומרים, פקידות אס-אס שעלו לפה. נכון. זה פקידות אס-אס שעלו לפה בקום המדינה והתחזו לעובדות סוציאליות. והם חטפו את הילדים. עכשיו אפרופו... והם גם, הם השתיקו את העניין גם, הם פשוט מכרו יחד עם בן גוריון, מספרים שבן גוריון שלח ילדים ותינוקות של בני תימן ומרוקו ועיראק וסוריה, שלח אותם באוניות לנישואים בארצות הברית, באמריקה, שישלקו להם את הדם, שעקרו להם את האיברים, ופדופיליה, ואונס, כן, כל זה. עכשיו, אפרופו, אם אפשר להוסיף... הנה, עכשיו תספר, אני רוצה גם שאמיר אומדרקר, חברי היקר ואחי היקר, אספר לכם שהוא גם היה בתור תינוק, יכול להיות שעשו עליו ניסויים איומים. יש לו בעיות בעמוד השדרה, יש לו בעיות ביציבה. אני הבנתי שיכול להיות, הוא אמר, אני מאומץ, אני הבנתי ש... ישר הסתכלתי עליו, אמרתי לו, אמיר, עשו בך ניסויים. עשו בך ניסויים, הוא בכה לי. הוא רוצה לספר את הסיפור שלו על הפסיכיאטר שלו. קודם כל, הפסיכיאטר שגרם לי להתאסלם, קוראים לו דוקטור תאופיק קרקרה מכפר הרבה. תבינו שהוא גרם להרבה אמהות, גם יהודיות, להתאסלם, ופשוט הוא מאשפז יהודים בכפייה, כי גם זה כיף לו, גם הוא משתמש, כיף לו להשתמש בכוח שלו להרע ליהודים, הוא גם מקבל כסף מהממסד, מה רע? מה רע? ואני הייתי סגורה ברשות הפלסטינית כמו כלב, אבל הנה, איך שאומרים, אמת מארץ תצמח, אני רוצה שעכשיו אמיר אומדרקר יספר לכם את הסיפור שלו על הפסיכיאטר שלו. איך הוא משתף פעולה, הפסיכיאטר שלו, עם עבריינים שאימו על אמיר לרצוח אותו. בבקשה, אמיר, הבמה שלך. תודה. ערב טוב לכולם, שמי אמיר. אני רק רוצה רק לציין, לפני שאני אגיד את מה שאני עברתי, שרק יבינו למה אסור גם לפנות לפסיכיאטר ולפנות לעזרה, לכל עזרה, לא משנה איזה, אם זה מהמשטרה או מהרווחה בכלל. כי הנה עובדה, מה שאני עברתי, זה דבר היום בנורא. עכשיו, אני אתן לכם דוגמה, תראו מה קרה לימית דדוביץ' שממש התעללו בה במסילה. וגם אנסו את האחים הערבים. וגם. העיתונים אנסו את האחים הערבים. גם, ויותר מזה גם, אני, יש גם עוד אחת, יש איזו הילה חדד, שגם לקחו לה את הילדה בת 15, והיא גם כן במסילה. בקיצור, מה אני רוצה להסביר? הילה חדד, יהלום אשכנזי, נכון. נעמה תובל, אימהות בנות ישראל יהודיות, שהמשטרה והשב"כ והמוסד יודעים טוב מאוד להתלבש עליהם. אני רוצה שאיש משטרה ינסה לחטוף ילד מאום אל-פחם, מבקר גרביה, לבדואים בדרום. למה הם לא באים אלינו? למה הם רק באים לבנות ישראל? אתם מבינים אחרי זה למה בנות ישראל ואימהות נאלצות להתאסלם ולברוח לשטחים? ככה הם בונים את הרשות הפלסטינית. הם עושים מאיתנו פלסטינים. אנחנו נקראים גם לפי האום פלסטינה, בסמוש פלסטינה רבי, גם לא פלסטינה ערבית כמו שאתם חושבים. אתם חושבים פלסטינה זה של הערבים? לא. זה פלסטינה הנאצית של אנגליה, גרמניה וארצות הברית. אנחנו פה, איך שאומרים, מחברי מעבדה שלהם. וואו. הם פה, הם מתעללים בנו, זאת מדינה שהוקמה כדי להתעלל אך ורק בבני ישראל, בעם ישראל. אבל הבעיה שהנאצים קונים פה... יהודים. קונים פה את היהודים, והיודנראטים, היודנראטים האלה של ה... איך שדניאל, הרב דניאל עשור אמר עליהם, הם אלה שמביאים עלינו את השואה. כי כשהשואה הצליחה אז בגלל יודנראטים ומשתפי פעולה מנוולים, גם היום היא מצליחה, ועוד איך היא מצליחה. אז תבינו גם, ברשות הפלסטינית אני ראיתי הרבה דברים. קודם כל ראיתי שאין שם רווחה, אין שם רווחה שחוטפת מילדים. לא, אין. ואין שם גם, הם לא מחסנים את הילדים שלהם בבתי חולים. לכן הילדים שלהם יותר חזקים. אתם תראו את הילדים, הם חיים לכם מהטבע. אני ראיתי שם דברים, כאילו הם חיים מהטבע. אני בבתי חולים שלהם, אני פעם הלכתי לאיזושהי חברה שקראו לה פאטמה ג'בארין, היא הלכה ללדת שמה,
וראיתי שאין לו מחסנים, הכל טבעי, ברוך השם. אבל אצלנו כן, הנאצים דואגים לחסן כי הם רוצים את ילדי ישראל חולים, הם רוצים את ילדי ישראל אוטיסטים, הם רוצים את ילדי ישראל מפגרים. הנה תראו את ילדי ישראל, יש פה 178% של אוטיזם ופיגור שכלי. אתם חושבים שזה מהשמיים? אתם חושבים שמוות בהריסה זה מהשמיים? זה לא מהשמיים, זה מהחיסונים. איך זה אתם רואים את ילדי הערבים בשטחים? חזקים, נכון? תראו את הילדים של הבדואים. תסתכלו שם. רק פה נתנו לנו את האוכל התעשייתי, נתנו לנו את החיסונים, דפקו לנו את מערכת החיסון, נותנים לנו אוכל תעשייתי, שמים לנו סוכר, נותנים לילדים רולאפס, מלו, מולאפס, שמולאפס, כל הסוכר הזה, קודם כל, אני לא רוצה גם לספר, להגיד שחוץ מהסוכר הזה, זה רדיו-אקטיבי, ויש בזה תולעים וג'וקים, כל המזון התעשייתי, שיש בזה חומרים משמרים, האי ו-900 וזה, כל האי ו-200 וזה, יש בזה תולעים וג'וקים, זאת אומרת, הם גורמים לנו להטמיע אותנו, זאת אומרת, המקדש שלנו, זה בעצם, כשמדברים על המקדש השלישי שיגיע, זה לא בית המקדש איפה בהר הבית שצריך להיות שם, זה המקדש שלנו, אתם מבינים? עכשיו ברגע שהמקדש תמה, אז המויכין, כמו שדניאל שלמה בוריסוב מספר, לא יכול להבין מי רוצה לפגוע בו. בן ישראל שמכניס לעצמו את התולעים ואת הג'וקים, שהרבנות מאשרת כשרויות של המלאק, הרבנות גם מקבלת כסף, ואני רוצה להגיד לכם משהו על הרבנות. הרבנות הוקמה על ידי המלכה אליזבת, ימח שמה וזכרה, השדה הזו. כן, כן, היא הוקמה על ידי הבונים החופשיים והמלכה אליזבת. והמלכה אליזבת היא זאת שביחד עם משפחות אמריקאיות מימנו לנו את השואה. אז הם הקימו לנו דת, דת יהדות. אבל לא, זה לא תורת משה וישראל, תבינו, הכשרויות, כל האלה שכתוב, כל החומרים המשמרים, זה תולעים וג'וקים. אם לפני כמה שנים, אני מאז הייתי אוהבת שוקולדים, ואני ראיתי לפני כמה ימים מקום של שוקולדים, אבל פתאום נזכרתי בראש שלי, אמרתי, רגע, זה תולעים וג'וקים, אסור לי לגעת בזה, אבל אם לא הייתי יודעת את זה, הייתי טורפת, הייתי קונה כמה פרלינים של שוקולדים. זה נראה יפה, זה נראה כזה מבריק, אבל זה הכל תולעים וג'וקים. אנשים, זה לא, כל מה שיש בסופר, אסור לנו כמעט לאכול, רק לאכול את האוכל שהוא קרוב לטבע, האוכל שהכי הכי קרוב לטבע, בלי כל האותיות והמספרים שאתם לא מבינים במה מדובר. הנה דניאל שלמה בוריסוב מדבר על זה. עכשיו כשבן ישראל אוכל אוכל שאסור לו לאכול וזה אוכל טמא, אז הדתיים אומרים, זה כשר, אני מכניס לפה, אני מכניס, תאוות אכילה. עכשיו הילדים גם הולכים אחרי רבני שקר, רבני עמלק אני קוראת להם, עכשיו. אומרים להם להתחסן, אומרים, עכשיו גם החיסונים, הם מכילים ג'לטין של חזיר, הם מכילים כל מיני, השם ישמור, ג'וקים ותולעים, השם ישמור. אני אומרת לכם, אני לפני כמה ימים הייתי ביום הולדת של הזאת בת משפחה, מהצד של בעלי, והתפתיתי לאכול עוגה, ובלילה היה לי חלום שאני מחזיקה לחם ויש בתוך הלחם תולעים. זאת אומרת, בורא עולם אומר לי, גברת, זה לא כשר, כי את יודעת שזה לא כשר, אז למה התפתית ואכלת מהעוגה? הביאו עוגה מהקונדיטוריה ועשינו יום הולדת לילדה, ותבינו שמכניסים את הדברים. אני בחלום לפני כמה ימים, אני ראיתי שאני מחזיקה לחם ויש בזה תולעים, זאת אומרת, אני אוכלת לא כשר. אז אתם מבינים מה זה שבן ישראל אוכל לא כשר? הוא נעשה מטומטם, המויכין, הוא לא רואה מי האויב שלו. הנה, עכשיו אמיר יספר לכם. כן, עכשיו עוד דבר, בקשר ל... אם כבר מדברים על כשרות, לפני שאני אספר את הסיפור שלי, ואני אשתדל לא להאריך במילים, ואני אגיע לענייני נקודתי כדי שזה יהיה ברור. בקשר לכשרות, אני לא מומחה לכשרות, אבל אני יודע שיש הרבה הברחות מהשטחים ש... ואנשים לא מודעים שחלק מהמוצרים הם... הבשר זה נבלות וטרפות מהשטחים. ואז הם חותמים, כאילו זה כשר, בדץ, בית יוסף ומחמות, לא יודע איך שתקראו לזה, סבבה? אבל מה, למה אני אומר כאילו סבבה? אבל זה לא סבבה. אבל אם בן אדם עיניו בראשו ומסתכל היטב, עושה צעדים אחורה, אומר, רגע, אוקיי, כשר, בדץ, אוקיי, אבל תסתכלו, מה אתם לוקחים? מכניסים לפה. כן, וזה לא חוכמה לקחת, להגיד, הנה, בית יוסף, בדץ, וזה. אני, אין לי שום דבר נגד רבנים, חס ושלום.
אני רוצה שזה יהיה ברור. אבל אמיר, החז"ל אמרו שכסף יעבר עיני צדיקים ויסתלף דברי חכמים. לצערנו כן. מי שאמר את זה, זה חז"ל, לא אני אמרתי את זה. נכון. ויש הרבה שנפלו בגאווה ונפלו בכבוד. לצערנו כן. בשביל לקבל מהישיבות שלהם כסף מהממסד. אז הממסד אומר, אתם רוצים לקבל כבוד וגאווה ויהיה לכם את השם כמו הרב לאו, עשו אותו הרב הראשי לישראל. נכון. והוא ככה עושה כל מיני דברים. כן, ראיתי סימנים, כן. בונה חופשי, הוא יוצא מהארון, כאילו, הוא אומר, אני הייתי 52 שנה בבנייה החופשית. זה כת רצחנית, זה כת שבנויה מ-19 משפחות, שבעצם הן שולטות ב-200 מדינות, ואנחנו באחת המדינות, במדינה שבעצם אנחנו מדינת ניסוי של הבונים החופשיים והאילומינטי. זאת אומרת, זה עבודה זרה לכל דבר ועניין. עכשיו, אני רוצה... זה רבנים שפשוט רבני עמלק, אני קוראת להם רבני אדום ועמלק, רבי נחמן דיבר עליהם, אמר רוצחים. רבי נחמן אמר עליהם רוצחים. ואנשים הולכים אחריהם. עכשיו, כשאני, איך שאומרים, בורא העולם נתן לי לצאת מהיהדות ולחזור אחרי זה לתורת משה וישראל, זאת אומרת, הייתי חייתי 20 שנה כמוסלמית, אבל זה כדי שאני אחזור לתורת משה וישראל, ואני אבין מה זה דת ומה זה תורת משה וישראל. ומה שיש לנו פה, הדת, זה לא תורת משה וישראל. עכשיו, בוא אני אגיד לכם יותר מזה. אם כבר היא מדברת על תורת ישראל, את יודעת שאבותינו אז, ואת יודעת למה אני מתכוון, כן. פעם לא היו לובשים את החליפות. את יודעת שאתם יודעים שאסור ללבוש את החליפות של האילומיננטי, את יודעת את זה? זה של איטליה. אסור ללבוש אותם. השחור לבן הזה. אסור, באיסור המוחלט. זה גם איסור מדין דורה את המדין תורה. ואנשים לא מודעים לזה. ומה שצריך זה ללבוש את הלבוש כמו של בני ישראל מאבותינו שלבשו אז, מאז יציאת, תקנו אותי אם אני לא טועה, יציאת מצרים. עכשיו, לפני שאני אחזור לנקודה שלי, כי היא רצתה שאני אספר על הפסיכיאטר, אבל אני רק רוצה שתבינו, לא כל מה שאומרים לכם זה מדויק, אבל אם מי שאדם עיניו בראשו, יבין את סוף דעתי. את רוצה להגיד עוד משהו בעניין הזה? לא, אני רוצה שתספר את הסיפור של אוקיי, הפסיכיאטר. אוקיי, עכשיו, בקשר לפסיכיאטר שלי, שאני כל כך בהתחלה האמנתי בו, כי אני אז לא ידעתי שהם... שתפו לי את המוח. אחד משתף פעולה עם השני. ואז הם משתפים פעולה אחד עם השני, ואני כזה, היה לי מלא חברים, ורציתי להתייעץ עם חברים, ואז הפסיכיאטר אומר לי, לא, אל תיכנס לרשתות, ויש איזה פסיכיאטר אומר לי, למה אתה כל הזמן נכנס לרשתות? בקיצור, הוא התחיל לבלבל לי את המוח. עכשיו למה? כי אתה מראה דברים עם נכון. הרחפן, שהם לא רוצים, לא רוצים. שאנשים יראו. לא רוצים שיראו את הריסוסים לא מקרוב, ואת זה ששורפים את היערות בירושלים. ולא פלא, ואם כבר להוסיף, לפני שהגעתי לפסיכיאטר, אני לפני איזה חודש וחצי כמעט, חטפתי איומים, שאני מטלפון לא ידוע, איומים מספר... לרצח. איומים לנקמה לרצח, והגיעו אליי הביתה, כי אני לא הבנתי למה. אמרו, ממסדי, בקיצור כל השטויות כן. האלה, לא נאריך במילים בעניין לא, הזה. לא, אבל אתה צריך להסביר, אמיר, שפה העניין... כשאתה מעלה ברחפן, הרחפן הוא מצלם דברים ש... מה שלא רואים מלמטה. מה שלא רואים בדיוק. עכשיו, את הריסוסים מקרוב צילמת, וצילמת נכון. על זה ששורפים את היערות. נכון. למה מסעד קוראת לנו עצים ושורפים לנו את היערות שלא יהיה לנו חמצן, וכדי שהאנטנות יבלשו אחרינו, ויהיה להם יותר קל עם הקרינה לפגוע בנו. העצים בעצם, הנה, תראו בטבריה מה קרה. קרטו את כל העצים יחד לגמרי, עם הבונה כן. החופשי אריה דרעי, עלק דת, איפה הדת שלהם? קריטת עצים. טמפרטורה בטבריה יכולה להגיע ל-40 מעלות, 45 מעלות בקיץ. מה שהבנתי שהגיע ל-50 מעלות בטבריה, כן. עכשיו המצב גרוע. עכשיו, קרטו את כל העצים, זה מה שרוצים. עכשיו, מה שהיה לא בגבעת שאול, שצילמת מהרחפן שקרטו את כל העצים. גילחו את כל העצים, את כל הערים. עכשיו, יש לי הוכחה חותכת. אני בכוונה שומר את התמונה, וגם אם יעלימו אותה מהפייסבוק, אבל בכל זאת יש לי את הצילום המקורים. זה נמצא ביער הנשיא בית שמש. אני זוכר בנגין נעוריי, אבל אני לא אעריך במילים, שהייתי בגיל 15, קיצור, אני זוכר שהייתי מטייל ביער, אם מי שמכיר את בית שמש, זה יער הנשיא, זה ממש לא רחוק... היה יער ענקי, יערות ענקי. יער ענקי. מי שלא מתמצא שם יכול ללכת שם לאיבוד בקלות. אבל בקיצור, אני הייתי מומחה למצוא את ה... היה לי חוש התמצאות. בקיצור, מה שאני מסביר פה, לא משנה כמה למדתי, מה שחשוב שתבינו, פעם היה חמצן, גם אם היה חם אש כמו היום,
פעם היה אפשר להצטנן על ידי עצי טבע. הסיור 2 של העצים, שקוראים לחמצה. כן, ממש לגמרי. ואני אגיד לכם מה, עכשיו, שהם ראו שאני חושף את הדברים האלה, זה נמצא בבית שמש. תיכנסו לפה. את הריסוסים ואת השריפות. את השריפות, שהם שרפו וקרטו יערות. אז הם לצערי גם... אז הם שלחו עבריינים. שלחו עבריינים? הממסד עצמו, הממסד עצמו. וכשאני הלכתי להגיש תלונה במשטרה... סוגרים את התיקים. סגרו את התיק מחוסר עניין הציבור, או עבריין לא ידוע. אבל אם אני הייתי עושה משהו, לא משנה מה, תוך שניות עשרות ומאות אלפים של שוטרים יחפשו אותי, בנרות. לא משנה, סיפור ארוך. אז... וכשאני הלכתי לפסיכיאטר, ממש אמר לי, למה אתה נכנס לרשתות? למה? זה עושה לך לכלוך, עושה לך פה איומים, מאיימים עליך. אל תיכנס לרשתות. אז זהו, שמתברר שהפסיכיאטר משתף פעולה עם העבריינים שניסו לרצוח את אמיר. ממש היו איומים ברצח, כי הממסד והשב"כ, הוא פשוט מפחד מאמיר. עכשיו, מה אומרים? שוטפים את המוח לאחותו החורגת, בוא נעשה אותו קוקו, בוא נעשה אותו פסיכיאטרי, ונכניס אותו לתוך אשפוז פסיכיאטרי. למה עכשיו? עם כדורים ועם זריקות ועם כל המסכנים ששם, למי הוא יכול להראות את הצילומים? למי הוא יכול לדבר? לאף אחד. עכשיו, הם לא רוצים שהוא יתחבר עם אנשים נורמטיביים, לכן הם מרחיקים אותו מאנשים נורמטיביים. הם מרחיקים אותו מהרשתות, שהוא לא יראה לכם את האמת, שיש לו רחפן שיכול להראות שריפות בלייב, בשידור חי, שריפות שהממסד עושה. ועוד דבר. ואז הם מפילים על הערבים, אומרים הערבים שורפים. לא, זה הממסד עושה, זה אג'נדה 2030, אג'נדה 2030, לכריתת יערות, לכריתת הטבע שלנו, להרחיק אותנו מהטבע. מגלחים יערות שלמים, תראו מה קרה בטבריה, מה קורה בבית שמש, קורטים עצים. מה, זה לא יאומן. אני זוכרת היה יותר אוויר לנשימה לפני כמה שנים. אתם לא מרגישים שמחניק לכם שאתם יוצאים לרחוב? כי הם שורפים לנו את כל היערות, זה הממסד. זה בעצם מי שעושה את זה, זה חיילי פימה. חיילי פימה נמצאים פה, זה חיילים אמריקאים, גרמנים, נאצים, הם נמצאים פה. זה חיילים שהם בעצם עובדים בשיתוף פעולה עם המשטרה ועם השבת. בוא תספר על צבא פימה. לפני שאני מדבר על צבא פימה, אני רק, אם כבר את מדברת על העצים, אני זוכר שבתקופה הזאת, שהייתי מצלם שם, והייתי לפני שנתיים, היו עוד יערות, אבל שהייתי לאחרונה, לפני חצי שנה, לפני חצי שנה לערך, נסעתי לבית שמש, חשכו עיניי. חשכו עיניי, וכשהטסתי את הרחפן, אמרתי, יאללה, בוא נראה נוף יפה, לפחות נהנה מהטבע, ומה אני רואה? אין יער, אני רואה הר מגולח. ואתם חושבים שזה המקום היחידי בבית שמש? זה בטבריה, ביתנים. עכשיו, מי שחכם יכול להבין עינה בראשו. למה הם עשו את כל השריפה וכל הקריטת יערות? כדי שאם מישהו חלילה, חס ושלום, ברח מבית חולים או מערים חכמות, למה התקינו את האנטנות של ה-5G וכל המצלמות מעקב 24/7? כדי שיהיה להם אפשרות לא רק לשדר קרינה, אלא גם לעקוב אחרי אנשים שבורחים. אם להזכיר לכם, אני לא רוצה להשוות, אבל זה אותו דבר. שהיה את הבלגן עם השואה, לאן הפרטיזנים והיהודים ברחו? ליערות. עכשיו, למה הם קורטים את היערות? כדי שאתם... שלא לנו אפילו סיכוי להגן עליו, להתחבא. בגלל זה, ואני אגיד לכם יותר מזה. עכשיו, כשאני הלכתי לפסיכיאטר, הוא שמע את זה, הוא אומר לי, מה אתה מקשקש? איזה שטויות התחלת להגיד בפייסבוק? אמרתי, הוא לא מה סך הכל, אמרתי את האמת. אנשים מאיימים עליי, כי אני אומר את האמת, מה שכואב לי ומה שאני מרגיש, אז האנשים מאיימים. אז הוא נותן לי, או אומר לי, אני לא ממליץ, אני אומר לך, לא להיכנס לרשתות, האנשים האלה סתם יבלבלו לך את המוח. קיצור, הם לא רוצים... שתדעו את האמת. שתדעו את האמת, כי הם רוצים שאני אשאר, כמו שאומרים, פסיכי, לא נורמלי, כמו שהגדירו אותי. ושאם אני הייתי עושה, סתם דוגמה... רגע, ואותי, הם לא הגדירו פסיכיאטרי? בוודאי. ודודי לוי, עורך דין, לא הגדירו פסיכיאטרי? אז תבינו שזאת השיטה שלהם, הם מפחדים ממי שאומר את האמת. מי שמראה את האמת, הם עושים אותו לא שפוי ופסיכיאטרי. כמו שעשו את הרב עוזי משולם עליו השלום, שהוא דיבר על חטיפות על דת תימן והבלקן. אז איך עשו לו צילומים כאלה מקרוב, עשו אותו דמוני, עשו אותו חולה נפש כזה?
אבל הוא אמר את האמת. עכשיו, כל מי שאומר את האמת, זה לא רק אתה, אמיר. כל מי שאומר את האמת, אני, אתה, עוזי משולם, לא רישם טוב, כולם עושים אותנו פסיכיאטרים. כי זאת השיטה שלהם, לערער את האמינות שלנו בעיניכם, שאתם לא תדעו את האמת. האמת היא יותר פסיכית מהדברים הלא פסיכיים של הממסד הזה, מה שהוא עושה. עכשיו, עוד דבר, אם כבר אני מוסיף, לא עבר זמן מה, מאז שחטפתי את האיומים, חודש, אני רוצה להראות את מה שקורה בשטח, שריפות בעניינים וכל מה שקורה בשטח, שהם עושים את זה בזדון. היה איזה אחד בשם אלי, ואני לא מתבייש, ואני אגיד את שמו. תגיד את כל השם שלו. ותגיד גם את השם המלא של הפסיכיאטר שנותן גיבוי לעבריינים שמנהלים עליך. הוא, הבחור הזה, אני לא מכיר אותו מאיפה הוא צץ לי מאיזה חור. בקיצור, הוא ממעלה אדומים. קוראים לו אלי יצחקי, אני לא יודע מה הוא, וכנראה הוא ממסדי, יכול להיות שהוא מהשב"כ, יכול להיות שהוא מהמשטרה או מהבילוש, שהוא נתן לי אזהרה, אתה מסכן מטוסים, כי סך הכל חשפתי שריפה שהייתה במבשרת לפני שבועיים. כן. שריפה במבשרת וגם באזור חניון אוטובוסים. זה הצבא פימה עשה את זה. והצבא פימה עשו את זה, ואז הוא אומר לי בשתי מילים, אתה מסכן מטוסים? אמרתי לו, תגיד לי, אתה בסדר? אתה שומע את עצמך? אני סך הכל יכול לעשות זום. אני לא מחייב לקרב את הרחפן עד למטוס. אני יכול לעשות זום מרחוק ולקרב אותו. כאילו עכשיו, אני פה והוא שם. לא צריך לקרב את הרחפן. הוא לא אומר לי, אתה מסכן. בקיצור, הוא התחיל לדווח עליי למטה הארצי של המשטרה. זה לא יומן, זה הגיע למטה הארצי. והמשטרה הגיעה אליי, הגיעה הביתה, דרך אגב. לצערי. הם ראו, אמרתי להם, בואו תראו, אתם רוצים לראות מה אני מצלם? בואו תראו את הנוף. הם ראו שאני מצלם מנוף שקיעה, אמרו, מה הבעיה? זה לא שהוא באמת מסכם את עושים, וירדו ממני. טוב, אבל השוטרים, הממסד, דואג לגייס שוטרים שאין להם עודף שכל, שהם על גבול הטמטום והפיגור. בדיוק. השם יסלח לי, אני לא נגד אנשים מפגרים, אבל זה על גבול הטמטום והפיגור. שאין להם עודף שכל להבין משהו לא טוב שקורה פה, וכמובן שהם אוהבים את הכסף. אז לא אכפת להם, זאת אומרת, לא אכפת להם שבני ישראל נפגעים, שהעם שלהם נפגע. כל עוד המשכורת דופקת, שהם יכולים לעשות מה שהם רוצים, שיש להם חסינות לפשעים שהם מבצעים נגד אזרחים. מה אכפת להם? מותר לאנוס, מותר לשחות, לסרסר, מותר לסחור בסמים, בנשק, מותר הכל. גם לאנוס ילדים, הממסד אפילו מגבה אותם. נשים מרחם. למה? כדי שהם לא היו איתנו, שלא יעזרו לנו. והם דואגים במיוחד כאלה לגייס. והכי מעניין. שוטר שהוא רחמן, ביישן, ואיך אומרים, שהוא בן ישראל ביישן ורחמן, לא מגייסים אחד כזה. הם מטיסים רק את הפסיכופטים ואת המטומטמים, באמת המטומטמים, וזה חומר אנושי ערוד, זה ביוב אנושי אני קוראת להם. וגם קונים אותם בכסף. זה איך אומרים, זה צבא שכיר נגד האזרחים. המשטרה זה צבא שכיר נגד האזרחים. חוץ מלתת דוחות ולהתעלל בעם ישראל, אני רואה שהם עושים שיתוף פעולה בסחר בילדים, סחר בנשים, והחוק, מה שמותר להם, לנו אסור. זאת אומרת, מותר להם לעשות פשעים, וזה יהיה חוקי. זאת אומרת, בעיני הממסד הנאצי. אבל הם לא מבינים שבעצם גרמניה הנאצית ואנגליה וארצות הברית, אלה שעושים את המשטרה כתאגיד, הם אלה שמשלמים להם את המשכורת, לא מדינת ישראל. ארצות הברית, אנגליה וגרמניה הנאצית, כדי לפגוע ביהודים ולהתעלל בעם ישראל. זה הכל. אני רק רוצה רק להוסיף בקשר לפי מה אני כבר מתקרב לזה. כן, מתקרב לזה. כן. מה שאני רוצה להגיע... אבל אני רוצה גם שתגיד את השם של הפסיכיאטר. אוקיי, אז לפני זה... הפסיכיאטר שאמר לי לא לפנות לרשתות, לא לפנות לחברים ולא בכלל, קוראים לו דוד גרינברג. Yeah. הוא מירושלים, לא יודע איפה הוא גר, לא משנה, בקיצור, אני אפילו לא יודע את הכתובת שלו, אנחנו עוד נברר עליו. בקיצור, הוא משתף פעולה עם הממונה על הכספים, שהוא קורא לעצמו אפוטרופוס, אבל הוא בסוף הודה בזה שהוא לא אפוטרופוס, אבל הוא היה המנהל שלי בפנימיה. קיצור, סיפור ארוך. לא, אבל... תספר, שאנשים יבינו. בקיצור, הוא עשק אותי בכסף, והבעיה של... כמה אנש... זמן, תספר, כמה זמן, ושהוא עשה את זה לכמה מטופלים, ועשק אותך יותר מ-30 שנה. והוא עשק אותי. עד היום כן. עשק אותך. ולצערי, הוא עשק אותי במשך 30 שנה, אבל הרבה אנשים אומרים לי, מה, אבל יש לך הוכחה שהוא גנב אותך? אתה, אין לך קבלות. נכון, כי אין לי קבלות, בגלל זה קשה לאנשים להאמין לי. אז, אבל אני אומר, הוא כן עשק אותי במשך 30 שנה, עשה לי רושם כאילו הוא קנה לי דברים, אני לא אשקר, אבל כדי להשתיק אותי, כדי שאני לא יודע מה קורה.
אבל בינתיים מצד שני הוא חוגג, מצד שני הוא קונה לי, ומצד שני עשה לי רושם, יש הוכחה, כן. הוא קנה לי מזרון, קנה לי רחפן, קנה לי זה, קנה לי טלוויזיה. אבל מה זה שווה שהוא קונה לי את הדברים האלה, ומצד שני הוא גונב ומכניס את הכסף? אני אשאל אתכם שאלה. זה נראה לכם הגיוני שאדם כמוני נורמטיבי בגיל 50 פלוס, אולי לא רואים עליי, והוא צריך לנהל את הכסף, והוא לא אפוטרופוס, וגם אם הוא היה אפוטרופוס, יש נועלים, יש מישהו שצריך לפקח, ולא היה את זה. ובקיצור, תלוי עם העבודה הסוציאלית, עם התעודה של עבודה הסוציאלית, הוא ידע איך לעבור את הבירוקרטיה. בדיוק. ולגנוב לאמיר את הכסף, לעוד הרבה מטופלים שהיו תחת חסותו, הוא גונב את הכסף ועושק אותם. בזמן שהיית... וזהו, ועכשיו, בכסף הזה הוא צריך להשכיר דירה, הוא צריך להיות עצמאי. נכון. הוא צריך לקבל שכר סיוע בדירה, לקנות את האוכל שלו, הוא לא אוכל כל דבר. הוא פשוט כמה, הוא זורק לך כמה גרושים? כמה גרושים מסכנים בשביל... 300 שקל, מה הוא זורק לך? מה זה, זה בקושי מספיק לקנות חלב סויה. הוא צריך לבקש מהאימא המאמצת שלו כסף לחלב שקדים, כי הוא לא יכול לשתות חלב פרה. רגע, אם כבר את מדברת על זה, למה אני צריך להגיע למצב, לא שאני נהנה לבקש כסף מאימא האומנת שלי, למה אני צריך גם לבקש מאנשים גם תרומות שהם לא חייבים לי שום דבר? בוא נודה באמת. אף אחד לא חייב לי כלום. זה שאנשים עוזרים לי פעם ראשונה, פעם שלישית, סבבה, אבל הלו, אדוני, מה, כל החיים? אדוני, תסתדר. בסדר, הם צודקים. אבל כואב להם להגיד לי את זה. ואני אגיד לך את האמת, כואב להם להגיד לי את זה. ואני אומר בריש גלי, זה לא אשמתי, ואני בכלל לא נהנה לבקש כסף, אני תמיד, אני לא שאני מיליונר, אני אדם שתמיד הסתדרתי במה שאני יכול. אבל שהגעתי למצב שיגנב אותי בכסף, אבל הרבה אומרים לי, מה, יש לך הוכחה שהוא גנב? אז פה הבעיה, פה הפואנטה. עכשיו, הבעיה שהפסיכיאטר, זאת אומרת, זה שמשחק אותה אפוטרופה, יחד עם הפסיכיאטר רוצים להוציא את אמיר משוגע, שאמיר ימשיך לחיות במרתף של הבית של אחותו חורגת כמו כלב, הוא חי שם בתת תנאים, ואחותו משתפת פעולה עם העושק והגזל הזה, כי היא גם מסביב, היא גם עושה בהתחתנה. וזהו, המצב משלח עם המשפחה של אמיר, האחות החורגת השנייה, הוא יש פה פסיכיאטר. בקיצור, הפסיכיאטר, כולם עושים יד אחת נגדו, מוצאים את אמיר פסיכיאטרי, כי הם מפחדים ממה שהוא מראה, מפחדים מהמוח שלו. אז בסדר, אמיר אולי, אני לא מאמינה שהוא נולד עם נכות מסוימת, אני מאמינה שעשו בו ניסויים והתעללו. נכון. בו כשהוא היה תינוק. ואני אפילו לא ידעתי מזה. אם הוא היה מאומץ, כי אני ישר ראיתי שהיציבה שלו לא בסדר. אמרתי לאמיר בפנים, אני יודעת שעשו בך ניסויים. הנשמה שלי מרגישה שעשו באמיר אומדרקר ניסויים. כל הנאצים האלה, אני יודעת, הגרמנים האלה. אני רוצה... חלוקים בלבן, הרוצחים ברשותך, האלה. ברשותך, כן. אני רוצה גם להוסיף בעניין הזה. בטח הרבה שואלים אותי, כי פעם אחת הגיבו לי בפייסבוק, בפרופיל, אמרו לי, איך אתה גדלת במנזר? קיצור, זה סיפור ארוך, אבל המנזר, אמרו לי, שיקרו לי, ואמרו לי שהאימא זרקה אותי. אף אימא בעולם, אפילו חתול, כלב, או כל בעל חי, לא זורק את הגורים שלו. אין דבר כזה בעולם. אלא אם כן, אם משהו דפוק, זה נדיר, אבל זה לא קורה. כי בדרך כלל, זה לא קורה. אין דבר כזה. מה עושים ברווחה? משקרים על הילדים כדי שהילדים יסנו את ההורים. נכון. ומה אומרים? אני יודעת שבטוח שהייתה לאמיר אימא אוהבת ומשפחה אוהבת, פשוט חטפו את אמיר. אך לא היה להם כסף, זה אבל, כן. אבל חטפו את אמיר כדי לעשות בו ניסויים. אתם לא מבינים כמה ילדים, כמה תינוקות בקום המדינה ועד היום עושים בהם ניסויים. אנחנו מדינת ניסוי, ותבינו שכל העניין הזה של הפיגועים, רציתי לדבר על חמאס ועל הפיגועים, כל הפיגועים והתאונות דרכים, במיוחד הפיגועים שאתם חושבים שזה פיגועים בשטחים, זה בעצם תאונות על ידי השבק, כי יש פה סוכנים אמריקאים וטייקונים אמריקאים שהם רוצים את האיברים שלנו. אנחנו מחסן של איברים בשביל טייקונים אמריקאים מסריחים שהם דורשים מהממסד שפשוט ישלחו כאילו את החמאס לפגע בנו. הגופות מגיעות לבתי חולים, ורוב הגופות אפשר להחיות אותם, אבל לא, הם משאירים את הגופות במוות קליני, ופשוט גונבים את האיברים, שולקים את האיברים מהגופות. עכשיו, אני אומרת שאנחנו מדינת מסחר, זאת אומרת, אנחנו מדינת סחר, סליחה, לא מסחר, סחר בילדים, סחר באיברים. אתם חושבים שזה פיגועים?
ואז אתם רוצים כאילו להיות ימנים, ואתם רוצים ללכת עם הממסד, אבל זה הפוך על הפוך, הם מארגנים לנו פיגועים דרך החמאס, כי החמאס הוא ארגון שממומן מהמיסים שלנו ב-30 מיליון דולר, ב-30 מיליון דולר, ואנחנו משלמים את המיסים לחמאס, אנחנו מממנים את החמאס דרך חברת החשמל שנקראת פלסטינה, כמו שמדינת ישראל היא בעצם כמו, אנחנו בעצם בתיאטרון, אנחנו בפורים מתמשך כל השנה, אנחנו חיים בסרט שמדינת ישראל היא יהודית, אבל זו מדינה שהיא מחופשת. זה, מי ששולט פה זה הנאצים, הם עשו לנו דת, והם עשו לנו המנון ולאום וצבא, ועשו לנו כאילו מלחמה, אבל בעצם אמריקה, ארצות הברית, היא זאת שמתדלקת את המלחמה, היא זאת שמתדלקת את חמאס נגדנו. למה? כי הם רוצים לחטוף לנו איברים. אז אנחנו חושבים, הם הלכו בפיגועים, בני ישראל שלנו הלכו בפיגועים, אבל לא, זה הכל מתוזמן, הכל מתוזמן. עם הטייקונים המסריחים, המפלצתים, האילומינטים, רוצים, אני יודעת מאיזה חייל או מאיזה, לא יודעת, אנשים צעירים מבני ישראל שולחים בפיגועים, מתזמנים פיגועים, שולחים כאילו מחבלים, וזה לא בדיוק מחבלים, זה אנשים שמיומנים בנשק היטב, זה כמו קומנדו, צולפים בהם, משאירים אותם חיים עד שבא אמבולנס, ושם בבתי חולים שולקים את האיברים שלהם, והאיברים האלה הולכים לטייקונים האמריקאים המסריחים האלה. עכשיו, אני אגיד לכם כבר, כן? אם כבר... זאת האמת. זאת, אני יודעת, קשה לשמוע את זה, אבל זאת האמת. עכשיו, אני אגיד משהו ממש לפני סיום. אפרופו, לגבי כל הראשים שאתם שומעים ברקע, ואני כבר מתקרב עכשיו בעניין, הרבה שואלים אותי גם, מה אתה כל הזמן אומר על פימה, פימה, פימה? איפה? כל הפימה הזה שאתה דיברת בפייסבוק לא היו ולא נברו. רבותיי. הפימה, הם שורפים לנו את היערות. הם שורפים את היערות, אתם לא רואים אותם, אבל אני אגיד לכם מתי אתם תראו אותם. מתי שיהיה את האות פקודה, ביום הדין, אני לא מקנה באותו אדם שלא יתרגל. ואני אגיד לכם מה הכוונה. פימה זה חיילים, אוקראינים, רוסים, ערבים, יכול להיות גם אמריקאים, גם צ'רקסים, לא חסר, גם שוודים, בכוונה בשפות שלא תבינו. ואצלם, אני רוצה שתבינו מה זה פימה. זה יחידת קומנדו, אליטה, מאוד עשירה, אני כבר מודיע. יש להם ציוד, אמלח רציני. מה שאין לישראל, יש לפימה. כל הציוד כבר נמצא פה. למה הם עשו את כל הסגרים? אני אסביר לכם בצורה הכי פשוטה. למה עשו את כל הסגרים מאז הסגר הראשון והשני? ולמה אכפו ביד קשה ורדפו אנשים בחופי הים, לאורך כל מישור החוף, מצפון עד דרום, את זוכרת? כן. יתרה, ולמה אנחנו את כל הכנסות ומכות רצח, ואני לא רוצה לתאר את הסברות שהיו שם, שנשים חטפו מכות רצח עד זוב דם, גם נשים בהיריון, כן, לצערי, כן. ואני שמעתי שאישה שהיא כמעט הפילה, לצערי, מרוב בעלה שכל כך הרבה שוטרים, ואני לא רוצה לתאר את הסברה, מה קרה לאותה אישה שהיא קיבלה פוסט טראומה ביד היום בשיקום... לחזור לחיים, כי אחרי כל האלימות שהייתה שם. עכשיו, למה הם עשו את כל האלימות וכל הבלגן וכל האכיפה? כדי שאנשים לא יראו מה מתקרב אלינו מקו האופק של הים ומהאוויר. יש ספינות ענק, לא של קרוז, יותר מזה, יש ספינות שביאו ענק. שהביאו את האנטנות של החיים. שהביאו, כן, זה ספינות הובלה, יש גם מטוסי תובלה, יש לי צילומים של זה. של המטוסי התובלה מארצות הברית וגם מטוסי תובלה מרוסיה שמביאים את האנטנות הגבוהות הענקיות וכמו, אבל הם לא מביאים אותם שלמות, אתם אומרים איך הם מביאים אותם? הם מביאים אותם כמו לגו, כן. זה פירוק, זה רק כאן להרכבה, זה ברגים, זה פשוט והם עשו את זה בזמן שהיינו בסגר ומתי הם עושים את זה? בשעות הלילה, למה הם עשו את כל האכיפה? בעיקר כשבלילה לא נסתובב כי יודעים שבלילה זה הזמן להביא את כל הציוד, מסילות רכבת, רכבות אוטונומיות, אוטובוסים אוטונומיים, רכבים אוטונומיים, מצלמות מעקב 24/7, ואנטנות גבוהות מפלצתיות ברמות שאתם לא יודעים לאיזה גובה הם מגיעים, כדי שאתם לא תראו מה הם עושים, סוגרים אותנו בבתים. זה אחת הסיבות שהם עשו את הסגרים, והם מצאו סיבה, יש לנו איזה מגפה. עכשיו, הם רוצים להמציא לנו עוד איזה מגפה, כדי להכניס אותנו להרים של 15 דקות. יפה. ולא רק 15 דקות, זה כך? 15 minutes city, קוראים לזה 15 minutes city, תסבירי את זה?
תסביר אתה. לא, לא, באנגלית אני לא יודע איך להגיד את זה. לא, קוראים 15 minutes city, זה ערים של 15 דקות. זאת אומרת שהכל יהיה כאילו כביכול שהכל יהיה קרוב לבית של הבן אדם, שהקופת חולים יהיה 15 דקות הליכה ברגל, העבודה שלו יהיה 15 דקות ברגל, שהסופר יהיה 15 דקות ברגל. עכשיו, הם עושים לנו כאילו חיים קלים, אבל הם רוצים את הטבע בשבילם, הם רוצים לקחת את הים בשבילם, את היערות בשבילם, את השמורות הטבע בשבילם. אומרים, זה שטח של קקל, שמה קקל. זה שטחים שלנו, כל זה שטחים שלנו, אבל אומרים, זה קקל, שמה קקל, זה שלהם. אבל לא, זה שלנו. עכשיו, יותר מזה אני אגיד לך, ואני אגיד לכל הצופים היקרים, שבאמת זה הזמן להתכונן, להתארגן. הלוואי שאנחנו טועים וזה לא יקרה, אבל לפי התמונת מצב שאני רואה, זה הולך לשם. זה, אנחנו בדרך לשם. אני לא רוצה לפתוח פה לשטן, אבל באמת, עם ישראל, תתחילו להתכונן. ואני רוצה שתבינו מה זה פימה. פימה, תפקידם לאכוף ביד קשה, זה לא משטרת ישראל. הם מסוגלים להיכנס לבתים. עכשיו, תבינו, כל העניין הזה, כל העניין הזה, חבר'ה של הרפורמה, מה רפורמה, מסיקים אתכם בשטויות. רפורמה, לא רפורמה. פתאום הם עושים את הגל הטרור, עכשיו הפסיקו עם הריסוסים. עכשיו אצלם תמיד הם סוגרים את המגירה של הריסוסים, פותחים את המגירה של הטרור. וכל הטרור הזה מתוזמן. זה לא טרור שבא ככה מחמאס. זה הממסד מפעיל בעצם את חמאס נגדנו, שקודם כל רוצים את האיברים שלנו להשתלה אצל הסוכנים האמריקאים הבוגדים. ורוצים להסיק אותנו עד ספטמבר. למה? כי בספטמבר הסוכנים, הבוגדים של הממסד, הבוגדים של הממסד רוצים להעביר את כל הריבונות הישראלית לאום. בגלל זה ביבי אומר, הסוכן ג'ון סליבן מליקובסקי, המכונה ביבי נתניהו, נכון. הוא אומר שצריך להוריד את בגץ. למה להוריד את בגץ? כי ברגע שאין בגץ, נכון. ואין משטרה, ואין צבא, ובספטמבר כל הריבונות הישראלית תינתן לאום, ואתם נכון. ישנים בעמידה, אתם מתעסקים בשטויות רפורמה, לא רפורמה, הפגנות של, לא יודעת, בבימה, בבלפור, כן, וכל הטרור המונדס שהם עושים לנו במיוחד עכשיו לפני ספטמבר. למה? שאתם לא תבינו שאתם תהיו עסוקים, כל כך תהיו עסוקים בשטויות האלה, בראשי הרקע האלה, שלא תבינו שנותנים את המדינה, זאת אומרת, הריבונות הישראלית באופן מלא, בספטמבר, ואז מה יקרה? פתאום אתם תראו צבא פימה ברחובות, צבא זר ייכנס לכם לבתים, יזריק לכם בתוך הבתים, יכולים גם לאנוס את הבנות בתוך הבתים, ואין מי שיעזור, כי אין משטרה, ואין צהל, צהל כבר זה ארגון שהוא כבר גמור, כבר צהל זה כבר גמור לגמרי, כל החיילים גמורים, מחוסנים, מסורסים, זה אין, כבר סרסו את חיילי צהל וחיסנו אותם, כבר חיילים חולים, כבר אין לנו צבא. המשטרה גם מטומטמת, מחוסנת, מושחתת, מסורסת. לא יהיה לכם למי להרים טלפון. עכשיו, לא, לא יהיה לכם, אז אתם אומרים בית משפט, אבל איזה בית משפט? אם בגץ ייפול, אתם מתעסקים עם רפורמה וכל השטויות האלה. אני אין לי מושג, הרפורמה לא רפורמה. שאלה, אוקיי. זה שטויות, זה רעשי רקע, זה ברור. כמו טלוויזיה שמדליקים עם השלג, נכון? אתם זוכרים את הטלוויזיות הישנות השנות ה-80, שהיה את השלג והרעשים האלה? זה רעשי רקע. זה כלום לעומת מה שיגיע בספטמבר. בספטמבר רוצים הבוגדים של הממסד, כל הבוגדים של הממסד, לתת את הריבונות שלנו לאום. זאת אומרת שאם 85% מהריבונות הישראלית כבר ניתנה, ונשאר לנו את 15% של חופש מסוים לצעוק, לדבר, להתלונן, אם ה-15% האלה נתנו גם בספטמבר, לא יהיה לנו למי להתלונן. לא יהיה בית משפט, לא יהיה משטרה, לא יהיה כלום. יהיה צבא זר שייכנס לנו לבתים, יסגרו אותנו במקומות של 15 דקות, בערים של 15 דקות. אם למשל, סתם לדוגמה, הנה אני רואה צופה בשם גילה פלס, סתם לדוגמה, היא גרה ברמת גן, ואימא שלה גרה בבת ים, היא לא תוכל יותר מ-100 פעמים בשנה לראות את אימא שלה. וואו. היא תצטרך אישורים. ואם היא תעבור את 100 פעמים, היא משלמת כנס. אם נגיד היא תעבור מרמת גן לבת ים, תבינו מה זה ערים של 15 דקות. למה? הם לא רוצים שאתם תראו את הטבע. הם רוצים אתכם סגורים בערים מזוהמות, בערים צפופות, עם ריסוסים, עם קרינה. תראו בסין מה הם עשו. עכשיו, הם בונים, אתם ראיתם בסין, הם בונים כזה כמו, הם חיים כמו עכברי מעבדה, הם חיים לך בבניינים ענקיים, רבי קומות, פה הם עושים לנו, בגובי שחקים, כן. ברמות שאי אפשר לתאר. אז פה גם הם עושים לנו את הרבי שחקים האלה, לצופף אותנו כמו בסין, ממש. בתוך ערים, ואנחנו חושבים, זה יוקרתי, זה יפה,
זה, אני יודעת, זה כל מיני קבלנות, זה, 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 זה כאילו בתים יפים כזה, זה בתים של דירות כאלה גבוהות, אבל בסוף יסגרו אותנו בערים, אתם לא תוכלו לצאת לטבע, לא תראו ים, עכשיו הילדים יגדלו בלי טבע, בלי עצים, כמו בגטו, עם קרינה, עם ריסוסים, אתם לא תביאו את הילדים לבית ספר וזה, או לא יודעת מה, יהפכו את הילדים שלכם להומואים ולסביות, כל הפדופילים, תראו את ההתעללויות בגנים, כל הפדופילים בחינוך, עושים הילדים הומואים, עושים מהבנות לסביות, אומרים לבן אתה תהיה בת, לבת תהיה בן, עושים בלבול מגדרי כדי שאנחנו לא נתרבה, הם לא רוצים שאנחנו נתרבה. מרעילים לנו את המים, לא רוצים שאנחנו נשתה מים ממעיינות, אז מה הם אומרים? יש במעיינות, ברמת הגולן, אחברת, מחברת, כל השטויות האלה, אחברת, מחברת. אין שום דבר, זה המים הכי נקיים שיכולים להיות. אני חייתי ביריחו, באוג'ה, איזה שנתיים במערות של יריחו. אני שתיתי את המים של אוג'ה, של הנערות שם, המים הכי מתוקים, הכי טובים, הכי בריאים. פה מה נותנים לכם את המים האלה? המסריחים האלה מהבקבוקים, מהברזים, זה הכל עם פלוריד, זה הכל עם רעלים, זה הכל מגעיל. כמה פעמים שתיתי את המים, היו לי כאבי בטן. אני אומרת לאנשים פה, תקנו מי קוקוס, תשתו מי קוקוס, זה יותר, איך אומרים, זה יותר נקי מהמים של הברזים, כי מרעילים אותנו בפלוריד. עכשיו, הפלוריד דופק את המוח, גורם לאנשים להיות רובוטים וצייתנים. יחד עם הריסוסים גם מרססים עלינו, פרוזק, מרססים עלינו כל מיני סמים, ציפרלקס, מרססים עלינו ליתיום, כל מיני סמים פסיכיאטיים. אתם רואים את האנשים כמו רובוטים, כמו בשליחות קטלנית 2, ראיתם את הסרטים שליחות קטלנית 2? ממש כך, כן. אנשים פה רובוטים, למה? הריסוסים מרססים סמים פסיכיאטרים ונותנים לנו לשתות מים עם פלואוריד. ונתנו לשתות מים פלואוריד במחנות השמדה בגרמניה הנאצית, למה? כדי שאנשים שם, האסירים, הם לא התקוממו. האסירים במחנות ההשמדה בגרמניה הנאצית נתנו להם לשתות מים עם פלואוריד כדי שיהיו צייתנים. אז אם אתם שואלים את הסיבה למה אנשים רובוטים, זה בגלל המים שמרעילים לנו את המים עם הפלואוריד, והריסוסים שמרססים אותנו בסמים פסיכיאטריים. בגלל זה אתם רואים את האנשים מעופפים, אנשים... ואתם צריכים להבין את זה, אנחנו פשוט צריכים להילחם נגד ממסד שהורג אותנו לאט לאט אבל בטוח. אם אנחנו לא נילחם עד ספטמבר נגד מתן הריבונות של מדינת ישראל לאום, זה נגמר הסרט, איך אומרים בערבית? זאת דרך על חזור. בערבית, רחת עלינה. נכון. רחת עלינה, זה הלך עלינו. ייכנסו שוטרים לתוך הבתים. יכולים לנוס, ללא צו, ללא כלום. ללא צו, לא שום דבר, לא יהיה לכם למי להתלונן. יכולים לנוס גם, יכולים להזריק. בכוח, יכולים גם לקחת אותנו למחנות קליעה, יש פה 13 מחנות קליעה במדינת ישראל. כן, הם כבר בבנייה. אמיר, כן, הוא יהודי, הוא בן ישראל, כמובן. נכון, כי אמיר זה נשמע כמו... אני מבין את השאלה. שרה, תקשיבי, יש גם הרבה בני ישראל שהם יהודים אנוסים, אם את מדברת, שאני, בוא נגיד, אנוסה בידיים של ישמעאל, את אנוסה בידיים של עשיו הרשע. כי עשיו הרשע, איך אומרים, באחרית הימים, עשיו הרשע וישמעאל התחברו נגד בני ישראל. אז בגלל שאני גדלתי כל החיים שלי עם הנאצים, וגדלתי עם דאעש ביחד, אני יודעת איך הם רוצים לפגוע בכם. כי אני חייתי גם בצד ההוא, כמו שהרב דניאל אסור, חי ככומר בוותיקן הנוצרי. וואו, הוא חי ככומר, והוא התגייר, והוא יהודי, והיום הבנתי הוא... הבנתי שהוא היה טייס גם. תבין שהוא רב, זאת אומרת, הוא לא רב, הוא בן ישראל אמיתי. וואו. הוא קיבל נשמה אלוקית, זאת אומרת, זה בן אדם שהיה כומר, תבין שהוא היה בוותיקן הנוצרי. הוא חזר בתשובה, הוא התגייר, הוא נשא יהודי, זה משהו. עכשיו, וואו. הוא סיפר על הסכנה של הוותיקן הנוצרי והאפיפיורים, על עם ישראל שהם בעצם מממנים את חמאס נגדנו. וואו. עכשיו, כשאני הייתי ברשות הפלסטינית, אני ראיתי בעיניים שלי שאמריקה וארצות הברית ואנגליה, הם מממנים את חמאס ואת החינוך האנטי-ציוני כביכול נגדנו במחנות פליטים. מחנות פליטים נקראים מוחיימת בערבית, זה איפה שהם הכי עניים שם והכי קל להשפיע עליהם, והילדים שם לומדים את החינוך האנטי-ציוני, ומי שמממן את זה אונר"א, והארגונים של אונר"א ממומנים על ידי ארצות הברית. אז תבינו שארצות הברית מתדלקת בכל העולם, לא רק במדינת ישראל, היא מתדלקת כל הזמן ריבים. היא למשל עשתה בלגן מלחמות באפגניסטן, בעיראק, במצרים,
בטורקיה. טורקיה. פה במדינת ישראל היא מממנת גם את מדינת ישראל וגם את הרשות הפלסטינית, גם את ארגוני הטרור וגם את הממסד שלנו, והם כולם יד ביד נגדנו. גם בעצם אנשי הממסד, השב"כ והמוסד והממשלה, הם חברים מאוד מאוד טובים של הרשות הפלסטינית. עכשיו תבינו שאין דבר כזה שמישהו שהוא ראש ארגון טרור, כמו אסמאעיל הנייה, כמו אחמד יאסינה באותה תקופה שברח ללבנון, אין מצב שמישהו יכול להיות ראש ארגון טרור אם הוא לא ממומן על ידי הבנייה החופשי והבונים החופשיים והאילומינטי. הבונים החופשיים והאילומינטי הם לא רק מממנים את הממשלות, זאת אומרת, הם בעצם ממשלת צללים מאחורי ממשלות לגיטימיות, כמו, יעני, לגיטימיות כמו מדינת ישראל, שוודיה, ארצות הברית, גרמניה, אנגליה. זה לא משנה, כי מאחורי הממשלה והכנסת שלנו, מי שמנהל בחוטים, מי ששולט עליהם, זה הבונים החופשיים והאילומינטי. והם אלה שגם הם מממנים את ארגוני הטרור. אז תבינו שהארגוני הטרור והממסד, זה יד אחת נגדנו. שיותר, איך אומרים, כמה שיותר מהר תבינו את זה, אז אתם תבינו מי האויב שלכם, ואתם תדעו איך להתמודד. והם רוצים פשוט לחסל אותנו עם פריצות, עם זנות, לשגע את הילדים שלנו, להפוך אותם להומואים ולסביות וטרנסג'נדרים וכל האג'נדה הלהט"בית של הבלבול מגדרי. הם רוצים להכיל אותנו בתולעים וג'וקים, הם רוצים לחסן אותנו עד מוות שאנחנו נהיה חולים. אתם לא מבינים שככל שאתם הולכים לבתי חולים, אתם לא מבינים שככל שאתם הולכים לרופאים, אתם יותר חולים, אתם תלויים בכדורים, אתם נרקומנים של כדורים. תתחילו לאכול בריא, תתקרבו, איך שאומרים, לאוכל הפראי, הטבעי, בלי כל מיני אותיות ומספרים. כל האוכל התעשייתי, לזרוק לפח וחסל. תקנו פירות ותרגילו את הילדים לאכול פירות וירקות, לא את כל האוכל התעשייתי, לא את הסוכר הלבן. בגלל זה גם בן אדם משמין, ברמות שאי אפשר לתאר. הקמח הלבן, כל החיטה הלבנה, הכל זה סכרת. הם לא אומרים לכם, תראו, לחם קוסמין עולה 20 שקל, ולחם לבן עולה 4.5 שקל, אבל לחם לבן הוא לחם מקמח לבן מעובד, זה קמח שהוא מעובד, שאין בו כלום. זה רק עושה סכרת, זה פחמימה ריקה, זה שום דבר. והשמנה וכן והלאה. כן. זה העניין, תאכלו אוכל שהוא יותר קרוב לטבע. דגים, פירות, ירקות, ולא תעשייתי, לא אוכל תעשייתי. הם לא אומרים לכם, הם פשוט רוצים למכר אתכם לכל מיני שוקולדים, גם השוקולדים, להיזהר, אם בא לכם שוקולד, אין בעיה, אני גם אוהבת שוקולד. להסתכל קודם כל שהשוקולד מעל 70-80% קקאו, להסתכל שאין בשוקולד חומרים משמרים, ואין חלף פרה, ולקנות שוקולד שהוא איכותי, ולהסתכל טוב טוב על הרכיבים, מה כתוב ברכיבים. אם כתוב חומרים משמרים, כל ה-222, ה-900 וזה, זה תולעים וג'וקים. בוודאות. זה תולעים וג'וקים, זה איך אומרים, אנשים נעשים חולים ולא מרגישים טוב, פתאום יש תסמונות של שחלות פוליטיסטיות, אי פריון, עייפות, דלקות, כל הגוף דלקתי, פיברומיאליגיה וכל המחלות שרירים והדברים האלה. זה מהתולעים והג'וקים ששמים לכם במזון התעשייה. אני רוצה להגיד בעניין הזה, כאילו לחזק את הדברים שאת אומרת. יתרה מזו, להזכיר לכם, אתם זוכרים שלפני הסגרים, שאנשים היו פעם בריאים, היו עושים הליכות, ריצות, נכון. ממש, בוקר, צהריים, ערב, וגם אם חם, לא נורא, הולכים לים, שוחים, מאז הסגרים, לא נתנו לאף אחד לעשות פעילות. בבן אדם, לא תגידו, עשה משהו פלילי. כולו בן אדם רוצה לנשום אוויר. למה אתם רואים הרבה אנשים שהשמינו? ואני גם ביניהם, אני הייתי אז 52.2 קילו. אני השמנתי 14 קילו. נו, זה המון. למה? כי היו צסגרים, כי בהתחלה, אני לא אשקר לכם, אני לא אומר שאני... אני מתי התעוררתי? רק אחרי חודש וחצי, נודע לי שמשקרים אותנו. ואז לא ידעתי למה אני עולה במשקל, ואני הייתי אוכל כל מיני שטויות. אמנם אכלתי גבינת סויה ואכלתי זה, כל השטויות האלה, אבל לא ידעתי שבזכות אחותי היקרה, שאמרה לי, אמיר, תראה איך אתה נהיית, אני לא חלילה הבא להגיד לך מה לעשות. מה זה? בסדר. וכמו שאת אומרת, את לא באה לי להגיד לי מה לעשות, אבל את רואה מה קרה לי. ואז את אומרת לי, עכשיו אני מבינה למה אתה השמנת. זה לא רק אני, יש עוד הרבה כמוני. כן. ולתארנו.
כי למה הם רוצים שאנחנו נקנה את התעשיות? למה הם לא רוצים שנקנה את הדברים הבריאים? כדי שאנחנו נהיה, סליחה על הביטוי, מוטציות, שמנים. למה הם מביאים את פימה? עכשיו, מה הקשר לאוכל ולפימה? תכף תבינו. למה הם רוצים שנאכל? כדי שאנחנו נשמין, לא נוכל לרוץ, ואם יקרה במקרה זמן אמת, לא לנו כוח לרוץ. בואו תיקחו דוגמה, למשל, בעלי חיים, אוקיי? את התרנגול. תרנגול, תיקחו תרנגול. לפני 20 שנה או 30 שנה, אתם יודעים שפעם תרנגול לא הייתם יכולים לרוץ אחריו? הוא היה קופץ, מזנק מפה, מהרצפה למעלה. ולא הייתם יכולים לתפוס אותו. היום אתם אפילו לא צריכים להתאמץ לרוץ אחריו. למה? כי זה מזרזה גדילה, וגורם ומכניסים לו כל מיני הזרקות של השמנת יתר, מים, שברגע שהוא נופל, המים כן. באזור החזה, הוא נופל כלפי מטה. לא קשור לטבעונות, אני מדבר באופן כללי, בריאותי, שאם, גם אותו דבר, בן אדם, ברגע שהוא אוכל דברים לא בריאים, הוא חושב, זה טעים, זה כיף, אבל הוא לא יודע שהוא גורם לעצמו נזק, זה לא רק בעלי חיים, גם בני אדם, פתאום הוא רואה את עצמו, איך הגעתי, סליחה לביטוי, לחזה גדול פתאום, ובטן גדולה, ובגוף רחב, למה? כי הבן אדם חושב שהכל בסדר, אבל הוא לא יודע שהוא עשה נזק. למה הם עושים את זה? כדי שאנחנו נהיה מוטציות, שמנים, וביום פקודה, וביום האמת, ברגע שפימה תיכנס לתמונה, הם מכניסים בכוונה חיילים רזים, עם כושר גופני מטורף, שיכולים לרוץ אחרי בן אדם, גם אם הוא ירוץ, הבן אדם עצמו שהוא שמן לא יצטרך לרוץ. למה? כי הם עשו להם את החיים הקלים. אז יהיה להם קל לרדוף. למה עכשיו אתם רואים שוטרים שקל להם להשתלט על בן אדם? הנה דוגמה למשל חרדי מסכן. היה רזה באיך הוא שמן. למה? כי נותנים לו לאכול אוכל תעשייתי וזה. והוא לא שם לב שהוא חושב. הוא חושב שזה בריא. אבל הוא לא יודע שזה משמין. ואז מה קורה? אז עושים לחיים, עושים את החיים הקלים לאנשי פימה. שיהיה להם קל, מי זה אנשי פימה, חיילי פימה, שוטרי פימה, כל הבולשת, הם ייכנסו לתוך הבתים, ואני אומר לכם, זה הולך לקרות. הלוואי שאני טועה, זה לא יקרה, ולא יקרה, אבל אם כן. אם הריבונות תינתן בספטמבר, זה הזמן עכשיו, איך אומרים להרים את נס המרד, וללחם על הריבונות הישראלית, כי עד ספטמבר הם רוצים לתת באופן סופי את כל הריבונות הישראלית, ל-WHO, לפורום הכלכלי, לקלאוס שוואב, שהוא אמן הרשע, קלאוס שוואב זה אמן הרשע, רוצה לאבד ולהשמיד את כולנו, ולהשאיר פה ילדים בשביל הפדופיליה, ולשלוח את הדם שלהם. הוא רוצה אולי להשאיר מינימום עבדים, אבל את הרוב לחסל. אז אתם צריכים, איך שאומרים, להילחם על העתיד של הילדים שלכם. בוודאי. ולא להקשיב לטלוויזיה ולכל הטרור המונדס, ולהיות, איך שאומרים, בריכוז על מה שבספטמבר יגיע, ולהילחם נגד זה. עכשיו זה הזמן להילחם נגד המתן ריבונות של מדינת ישראל ל-WHO, לאום. ברגע שכל הריבונות תינתן לאום, אנחנו בידיים שלהם, לא יהיה משטרה שתגן עלינו, לא יהיה צבא, לא יהיה בית משפט, גם הבית משפט ייפול. תתחילו להילחם על מה שצריך, על העתיד של הילדים שלכם, נגד מתן ריבונות מדינת ישראל, מכירת מדינת ישראל לאום, ושתבינו שרוב החברי, כל החברי כנסת ואלה שיושבים בממשלה, הם יברחו. אנחנו נשאר פה עם האום, יבריחו אותם דרך מנהרות. יש מנהרות ענק לאורך ולרוחב. כן, ישימו אותם במקומות בעולם, לכל אלה שעובדי ממסד מכל העולם ששיתפו פעולה, ישימו אותם באים. אנחנו נשאר פה עם צבא פימה ועם האום. ואני אגיד לכם מה יקרה. תתחילו להתכונן, תתחילו להתכונן. ואני אגיד לכם מה יקרה לסיום, אני רוצה להגיד. אני אגיד לכם מה יקרה. אתם זוכרים את הפינוי באמונה? שהיה את הבלגן, את זוכרת? כן. למה? מה שהיה בקוזקים זה עוד כלום. מה שהיה באמונה זה רק ההתחלה. עם ישראל יקר, אם לא תתעוררו ולא תתחמשו, אמנם צריך להאמין בעיתו יתברך, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, ושמרתכם ולנפשכם, לא רק לסמוך עליי שאני אעשה לכם את העבודה. תיקחו לי פתח של מחט, יפתח לכם פתרות של אולם. אם אתם תתחילו, אני אעזור לכם. אבל אם אתם חושבים שרק אני אעזור לכם ואתם לא תעשו כלום, אז אתם טועים. תתחילו להתארגן, להתאחד, להיות בחמלה, באהבת חינם, ולהתפייס, ולסלוח גם לאחרים. ואז תראו איך עם ישראל מנצח. ואז הרשעים לא יוכלו לחלוטנו, לא יוכלו לפגוע בנו. אבל אם אנחנו נמשיך להתעסק בשטויות, בימין, שמאל, בפוליטיקה, וכל הקשקושיאדה שיש פה, בסוף אנחנו לא ננצח. לצערי אני אומר את זה. הנאצים ינצחו בסוף. ולצערי אני אומר את זה בכאב לב. למה קנדה היא צריכה לנצח? כי הם היו מאוחדים, שוטרים, חיילים, מרדו. אתה ראית את זה? כן. הם מרדו.
בגלל זה תוך 3-4 חודשים הם הצליחו, ואז לא היה לא קורונה, לא משטרים, לא תו ירוק ולא תו שחור, שום דבר. למה פה כן? כי עם ישראל רדום. זה שיש המון התעוררות, כן, יש, אבל יש המון לצערי רדומים, ואני אומר את זה בכאב לב. ואני גם ממליץ בחום להצטייד בפנסים, כי הם הולכים לעשות לנו פה חשיכה רצינית, כי הפנסים האלה יכולים לעזור לנו. תצטיידו בנרות, גפורים, כל מה שצריך, אוכל. אם אפשר לגדל אוכל בבית, עוד יותר טוב. מומלץ בחום. ותשתדלו ללכת לטבע, תנסו לי, אפילו גם בלילה, גם אם אתם עייפים, אין מה לעשות. למי שיש לו רכב, שינצל את זה, ייסע לטבע, יכול לקחת מים, לאגור ולשמור בתוך דלעים או בתוך בקבוקים, למצבי חירום, לא למלות מהברזים. וזרעים של פירות וירקות. וזרעים של פירות וירקות, לשתול אותם באדמה, ותשתדלו שזה יהיה בקרבתכם, שיהיה קל בגישה מהירה לשלוף אותם במצבי חירום. ונוסף, אני כבר מודיע לכם מראש, הם גם מתכננים להפיל לנו את החשמל, את האינטרנט, כבר אמרתי את זה לא מעט פעמים, ואני אומר זאת בפעם האלף והאחרונה לסיום. רבותיי, פימה, הם הולכים להיכנס בנו בכל הכוח. אני לא רוצה להפחיד, לא רוצה למתוח את החבל יותר מדי, אבל המבין יבין. מי שחכם ועינה בראשו, יבין את סוף דעתי. אני לא בא להפחיד, אני בא להבהיר ולהעיר את עם ישראל. רבותיי, המצב לא טוב. הם מתכננים פה כאילו עלק איזושהי מגפה מהונדסת, כאילו יש איזו מגפה קטלנית. זה מגפת הטמטום. בוודאי. ולסיום אני אומר, מה שאתם ראיתם בהמונה, אני לא רוצה לראות את הסבות האלה שנית, כי אם אנחנו לא נתעורר, אתם מה שאתם ראיתם בהמונה, אם מי שראה, תראו, אני אשלח לכם סרטון של המונה, אתם תראו, ואתם תבינו את ההקשר שבדברים. ואף שוטר לא עמד לדין, אף שוטר לא הודח, אף שוטר לא זומן לשימוע, כלום. אבל אם יהודי יעשה דבר כזה, יזמין אותו לחקירה, יעצרו אותו. אבל בגלל שהם אנשי ממסד אילומיננטי, פוגעים, ואתם יודעים כמה פצועים היה בהמונה? אוי, אני לא רוצה לתאר לכם מה יהיה ברגע שפימה תיכנס לתמונה. יעקב קור אומר עוד 3 חיסונים בדרך. יפה, תמשיכי יעקב. יעקב קור, תקשיב, לנאצים, בוא אני אגיד לך, עם המחלת נפש שיש להם לנאצים, הם אלופים בלמציא מחלות ומגפות שלא קיימות. הם ממציאים את האיידס, הם ממציאים, אני יודעת, מפוליו, שמוליו, הכל להפחיד, זה הכל הנדסת תודעה, זה מגפת הטמטום. אתה יודע מה זה מגפת הטמטום? הם ימשיכו עם החיסונים. יהיה חיסון ראשון, ושני, ושלישי, ורביעי, חמישי, שישי, שבת, וגם מניין, ואחרי המניין גם הם ימשיכו. הנאצים ימשיכו לחסן ולחסן עד שהם יהרגו פה את כולם. את כולם הם יהרגו פה. אז אנשים ימשיכו עם מגפת הטמטום לחשוב בשמוליו, פוליו, הנה עכשיו קורונה, עכשיו קורולה, שמולולה, הם ימשיכו. אני צוחק ממבוכה, כי זה עזוב. זה מגפת הטמטום, אין וירוס, לא היה, אין כל הווירוסים האלה, זה הכל מהונדס, זה הכל הנדסת תודעה, זה הכל כדי שתדחו ותתחסנו, ובתוך החיסונים יש את המחלות, יש את המוות. ואז אומרים, אנשים מתים, אז כנראה יש עלייה בתחלואה, ויש עלייה בתחלואה מהריסוסים, מהמים המורלים, מהחיסונים, החיסונים, המים המורלים, הריסוסים, זה עלייה בתחלואה של הנאצים. עכשיו, בוא נגיד לכם, אפרופו לקשר למה שאת אומרת, החיסונים חיסולים, רק שתבינו, הם מנסים להפחיד את הציבור ואת העם ישראל, שיש מגפה משתוללת ויש הרבה גופות. בוא, למי שלא זוכר, ליתר דיוק, אני אזכיר לכם נשכחות, אתם יודעים שהיו מכניסים כל מיני בובות כדי שאנשים יחשבו שיש מלא גופות? ידעתם את זה? זה אני ידעתי, כן. יפה. מה הם עושים? כדי שאנשים יאמינו, וואו, יש מלא גופות, אנשים מתים, יו, זה לא אמיתי, זה לא נורמלי, וואי, באמת צריך לעשות חיסון. זה היה בובות, זה היה בובות. והיו בובות, וממש אנשים הגיעו. אני אמרתי לאבא שלי, אבא שלי צפה בטלוויזיה, אני ראיתי שזה היה במיון כזה של האגפים של הקורונה, המחלקות של הקורונה. אמרתי, אבא, אתה לא קולט שזה בובות? כאילו, שמים את הבובה כאילו במכונת הנשמה. מה הבעיה? אבא שלי אומר לא, אבא שלי אומר לא. היינו, הוא אומר, למה אין חמצן אי אפשר לנשום בגלל ה-5G, בגלל הריסוסים? בוודאי. זה הכל ביחד, בטח. הכל ביחד. זה ה-5G והריסוסים, וזה קרינה אלקטרומגנטית. עכשיו, אני רוצה רק לסכם בעניין הזה, ואת תסכמי את העניין הזה, כי אני גם צריך לנסוע גם, אבל מה שאני רוצה לסכם, בהזדמנות אנחנו נעשה שידור על זה עם מי שרוצה. אנחנו נדבר על הפימה ממש בהרחבה.
מה הם מסוגלים, אבל אני אתן רק תמצית מה אנחנו רוצים לדבר על פימה, כי פימה מסוגלת להגיע לרמות מטורפים של לנהוג באלימות כלפי העם היהודי, ואני לא רוצה להכניס פחד לאנשים, אבל כדאי שתתחילו להצטייד באמצעי הגנה עצמית, אין ברירה, כי זה לא משטרת ישראל, ויהיו גם אם יהיו משטרת ישראל, אבל הם יהיו תחת פיקוח של פימה, והם יהיו בלי תגים, בלי תגי משטרה, או גם אם יהיה תגי משטרה, אבל לא יהיה את התגים של השמות של האנשים, כן, רק שתדעי את זה, כן. ולא מספר סידורי, וכי זה מספר של השוטר או חייל, לא יהיה את זה, הם מסתירים. ואותו דבר גם היה ככה, אותו דבר גם בפינוי העלים באמונה, לא היה תגים, לא היו מספרים, היו פצועים רבים, יותר בקושי 200 עצורים, בקושי 200, היו יותר מ-365 אולי, כן, פצועים, כן. כן, אני אשלח לך את הקישור. יעקב קור אומר, מפחיד, אז אנשים, כדי שאנחנו לא נגיע למצב שהריבונות שלנו תינתן לאום, ואז לא הבינו לנו צבא פימה, צריך להתחיל להתארגן, צריך להילחם נגד מתן הריבונות של מדינת ישראל ל-WHO, לפורום הכלכלי, לקלאוס שוואב וכל הפסיכיאטרים והחולי נפש שיושבים שם בפורום הכלכלי. צריך להילחם שהריבונות הישראלית לא תינתן לאום באופן מוחלט. יש לנו עד ספטמבר זמן. אוקיי. חייבים להתאחד. מה זה זמן? אבל הוא מוקצב... עד ספטמבר יש לנו זמן להילחם, כי בספטמבר הם רוצים להעביר את כל הריבונות באופן מוחלט, ב-100% לאום. וואו. ואז מה שזה אומר, אין לנו צבא, אין לנו משטרה, אין לנו בית משפט, אין לנו כלום. ואני אגיד יותר מזה, ולסיום, אני פה כבר סיימתי את דבריי, ואני אדבר על הנושא של פימה בשידור הבא. עכשיו בואו נגיד לכם, למה, מה פימה? תפקידם להפעיל כוח לא סביר, אלא כוח בלתי סביר, זה יותר גרוע מאמונה. אמונה זו רק הדובדבן שבקצפת. אני לא אומר שאמונה לא הייתה אכזרית, אבל היא מאוד אכזרית. אבל מה שפימה הולכים לעשות זה פי אלף. אתם יודעים שהם מצוידים בהלות, שכפצים, קסדות, מגני פנים, מגני גפיים, רגליים, מרפקים, צוואר. ממש כמו הרומאים והיוונים. כן. ממש יראו ככה כמו אלה בסוסים, כן. משהו ככה זה. והם יהיו, אם ישתמשו באמצעי פיזור הפגנות, כמו גז פלפל, כדורי גומי, כמו שהיה באוסטרליה. אתם זוכרים את האנשים שנפגעו באוסטרליה, שירו עליהם כדורי גומי וברזל, והיו ממש מחוררים האנשים. כן, כן. וקיצור, אני לא רוצה להפחיד יותר מדי, אבל באמת, עם ישראל, תתחילו להתעורר. אני לא באתי להפחיד, ולא היא באה להפחיד, אבל אנחנו אומרים את האמת, מי שרוצה יקשיב, ומי שחכם בעינה בראשו יבין טוב מאוד, שזה הזמן להתכונן. זה נראה לכם שיש הרבה זמן, זה לא הרבה זמן, זה טס כל כך מהר, בלי להרגיש, אתם לא מספיקים אפילו לקום בבוקר, מה הוא כותב? הוא אומר מאיפה זה יתחיל. אז זהו, אז עכשיו הם, מה הקטע? הם רוצים להתחיל מהצפון, הם רוצים להתחיל באזור, יותר באזור האוכלוסייה החרדית, הם רוצים קודם כל לפגוע בעם היהודי, בחרדים. חרדים ובדתיים, כן. בבני ברק, הם רוצים בבני ברק, ירושלים, ובית שמש, מודיעין, גבעת זאב, ולצערי גם ביישובים המוכלסים קצת יותר קטנים, כמו הר שמואל וכן והלאה. והשם מרחם. בקיצור, עם ישראל, תתחילו להתעורר. ואם אתם רוצים לדעת מה הכוונה של פימה ומה הם מתכננים, זה בשידור הבא, בלי נדר. אני אסביר את הפרטים, ותשמעו, עם ישראל, אתם חייבים כבר לקחת את עצמכם בידיים. וצריך להבין שחמאס, זה בסך הכל... אז אני סיימתי פה, והשידור הבא, נדבר בקשר לפימה. תמשיכי ופה... תבינו שחמאס, עוד פעם, אני חוזרת על זה, זה רעשי רקע. זה כמו בטלוויזיות, רעשי רקע. זה שום דבר, זאת אומרת, זה להשיח את הדעת שלכם על ידי טרור מהונדס לגבי מה שמתכננים בספטמבר. הראש שלכם צריך להיות בספטמבר, מה שמתכננים לעשות, ולא עם הטרור המהונדס שהם עושים, שהם גם הם עושים טרור מהונדס כי הם רוצים את האיברים שלנו. אז תתחילו להילחם ולהבין שהממסד זה האויב שלנו. החמאס הוא כלי בידיים של הממסד.
הוא דבר שהוא ממומן מהמיסים שלנו, הממסד מממן אותו, כמו שדאעש, ארצות הברית מממנת את דאעש עד היום. הם מממנים לנו ארגוני טרור שאנחנו נחשב שהם אויבים שלנו, אבל מי שמממן את הארגונים האלה זאת מדינת ישראל וארצות הברית. ארצות הברית במיוחד, שהיא כל מה שהיא רוצה זה לשלוט בנו בהפרד ומשול, והיא רוצה שאנחנו נהיה תלויים בה, והיא לא מכריעה בין הסכסוך הפלסטיני, היא רוצה שאנחנו נהרוג פה אחד את השני. פה העניין שהרשות הפלסטינית וחמאס זה כלי בידי ארצות הברית. תבינו שארצות הברית היא האויב האמיתי שמממן את חמאס ודאעש ואת כל הדברים האלה נגדנו. היא האויב האמיתי שלנו מקום המדינה. היא זאתי בעצם שהקימה לנו את המדינה כדי לחטוף לנו ילדים, לשלוק להם את הדם, לקחת לנו את האיברים, לממן לנו מלחמות ולממן לנו פיגועים. וזאת האמת, היא לא חברה שלנו כמו שהיא נראית, היא, איך אומרים, היא השר של אסב, עשה מחמם. כמו שאסב הרשע נלחם עם המלאך של אסב, לא אסב, אני מדברת יעקב אבינו עליו השלום, נלחם עם השר של אסב המלאך, וכל הזמן הוא ראה את המלאך משתנה לו, הוא אומר, מה זה, המלאך משתנה לי כל הזמן. זה אותו דבר הציונות, הציונות זה המלאך של שר אסב, היא משתנית כל הזמן, היא מתחפשת לנו כמדינה שאנחנו חושבים שהיא מדינה יהודית, אבל הציונות זאת אמריקה, זה נצרות פרוטסטנטית. תבינו שזה האויב שלנו. בבקשה, אמיר. עכשיו, לסיכום בעניין הזה, רציתי רק להבהיר, בקשר להרבה אנשים ששאלו אותי גם בפרופיל שלי, אמרו לי, אמיר, תגיד לי, אתה שומע את עצמך? אתה יודע מה שאתה אומר? אני אומר להם, כן. ואם לא הייתי יודע מה שאני אומר, לא הייתי מדבר על זה בכלל. וזה לא אני אומר את זה, ויש הוכחות ויש עדויות. שהולכים להפיל את האינטרנט, חשמל, מים, גם קווי פלאפונים, ואני ממליץ להצטייד בפלאפונים פשוטים, טיפש, לא פלאפונים חכמים, כי ביום פקודה שאנחנו נצטרך להימלט, אני לא אפרט פרטים פה, ואם מי שרוצה לדעת פרטים, זה רק פנים אל פנים, כיצד להצטייד, כי יש דברים שלא אומרים בשידור הלייב, כי פשוט, אנחנו צריכים לעטות את האויב, כמו שאומרים. ואני לא אפרט פרטים פה, מה אנחנו צריכים להצטייד, אני רק אומר בכללי, כן, אני רק אומר צריך להצטייד, מה שכן אפשר לדבר, להגיד, להצטייד בפלאפון, הנה אני אומר בפעם האחרונה לסיום, להצטייד בסולות גיבוי, פאנלים סולאריים, אני יש לי את הפאנל סולארי בתיק, אני עכשיו אין לי זמן להוציא אותו, כי אני זמני תם, ולהצטייד בציוד תיק מילות, כמו שאתם רואים כאן, תיק מילות, פנס, ציוד הגנה עצמית, לא חייב, שק שינה, שקי שינה, ולמי שיש לו רכב, שימלא את הרכב שלו בציוד חירום להימלטות, אם מישהו יש לו אפשרות, כי עוד מעט תסגרו את הערים החכמות הגדולות או הקטנות, לא משנה איפה. בבקשה, תמשיך. לא, תמשיך. כן. ומה שאני אומר כזה דבר, מה אומר? הוא שואל משהו, מה הקטע? לא הבנתי. לא, אמר אמיר, כתף אמיר. אוקיי. בכל אופן, לסיכום, אני רק רוצה שתיקחו את עצמכם בידיים ותתחילו להתעורר. אל תחכו לרגע האחרון, לדקה ה-99. ואתה יודע מה, אני אומר באמת לסיום. הלוואי שאני טועה, וזה לא יקרה. והשם יעשה נס. אבל אם אנחנו לא נתעורר, אני לא רוצה להגיד לכם את הסוף. זה יהיה יותר גרוע ממה שהיה. אנחנו חייבים להתאגד, להתאחד, ובעזרת השם בנסה ונצליח, וברחמה וירוויח, שיהיה נס ונקבל לבשורות טובות. אבל עם ישראל, זה תלוי בנו. כי אם אנחנו לא נעשה את זה, אף אחד אחר לא יעשה את זה בשבילנו. יש לך משהו להגיד לסיום? לא, זהו, סיימנו. זהו, אז זה מה שרציתי להגיד. ובקשר, אם אתם רוצים לדעת מה הקטע של פימה, מה הם עושים, פרטים ממש לעומק, בשידור הבא, בלי נדר. אז שיהיה ערב טוב ונפלא, ושקט, ולילה טוב, ותשמרו על עצמכם. סיום? כן, סיום. לא.